עכשיו אנחנו רוצים לעבור אליך, אבי שמיט, מרחבת הכותל בירושלים, אל המשדר של תשעה באב. אבי. תודה רבה ליטל. אנחנו כאן כאמור ברחבת הכותל המערבי בירושלים. אתם יכולים לראות מאחורינו את רחבת הכותל ומקום המקדש. גם כן אנחנו רואים מאחורינו ממש את מה שקורה ברחבה ומה שקורה מעל הרחבה. אנחנו נמצאים במקום מאוד מיוחד ברוב היהודי בירושלים, ישיבת אש התורה שמארחת אותנו במקום הזה. הישיבה הזו היא ישיבה שהוקמה ממש אל מול צופה, אל מול מקום המקדש, אל מול הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו. ומה אם לא בלילה הזה, בערב המיוחד הזה, ערב שבו מבכים על בית המקדש ומקווים ומצפים לבנייתו, אם לא להיות כאן ממרומי ההר החשוב הזה. אנחנו במהלך התוכנית שלנו שעתיים של תוכנית עם אורחים שיגיעו אלינו לאולפן, ידברו קצת על החורבן, ידברו על אהבת חינם, איך מרבים אהבת חינם בעם ישראל, איך בונים כאן ביחד חברה טובה יותר, חברה מתוקנת יותר, חברה שיודעת לבנות את עצמה ולהביא את עצמה להיות ראויה לבניית בית מקדש שלישי. בית מקדש הוא לא רק מבנה פיזי, בית מקדש הוא גם מבנה רוחני, בית מקדש הוא קומה נוספת בקומה של עם ישראל. אלפי מקוננים לא יכולים להיכנס לכאן, רק 1,000 מקוננים, 1,000 מתפללים בלבד השנה. אנחנו את התמונות נביא לכם לאורך המשדר הזה כולו, כדי לשקף קצת לצופים שלנו את מה שקורה כאן בשריד בית המקדש. בכל שנה ושנה מגיעים לכאן המוני רבבות עם ישראל ופוקדים את המקום הזה. השנה כאמור, בצל הקורונה, המצב לא מאפשר זאת, אבל אנחנו נשתדל להביא אליכם בשעתיים הקרובות, דרך המשדר המיוחד שלנו, את הרשמים, את הקולות, את הקינות, וגם את התפילות והתקוות מכאן, משריד בית המקדש. לצידי נמצא מי שעומד בראש ישיבת אש התורה, הרב יהודה ויינברג, שנמצא כאן איתנו. אני זוכר, הרב יהודה ויינברג, את הביקור הראשון שלי כאן, כשעמדתי אל מול שריד בית מקדשנו, אל מול מקום המקדש, ואי אפשר שלא להתפעל, והנשמה היהודית לא יכולה שלא להרגיש איזשהו חיבור מיוחד כשהיא נמצאת במקום המיוחד הזה וצופה אל שריד בית המקדש. אתם נמצאים כאן כל השנה כולה, השנה שנה לא פשוטה, ישיבה שלכם זה ישיבה שגם הרבה בני חוץ לארץ הם חלק ממנה, מרכיבים את החלק הארי שבחבורה בישיבה הזו. איך מתמודדים? ואיך אתה מרגיש בתשעה באב השנה? אני אתחיל מזה שבאמת אנשים שואלים אותי, אני מגיע לפה כל יום, זו זכות מיוחדת להיות כאן כל יום. שואלים אותי, אתה לא מתרגל לזה? אתה נמצא פה כל יום, אתה לא מתרגל לזה? ולא מתרגלים לזה. לא מתרגלים לזה כי זה הלב שלנו, זה הלב של העם היהודי, זה הלב של העולם, ואתה לא מתרגל לזה. לא נראה לי שיש מנתח לב פתוח שנכנס לניתוח לב פתוח ומתרגל לזה. ממש לא מתרגלים לזה. זה הלב של העם היהודי, ופה אנחנו נמצאים. אבי זיכרונו לברכה, רב נוח ויינברג, שהקים את הארגון הזה, אש התורה, זה בדיוק היה המטרה שלו. לגעת בלב, לגעת בנשמה הזו. אבא שלי גדל בארצות הברית, הוא ראה שיש כל כך הרבה יהודים שאוהבים את היהדות, מכבדים את היהדות, אבל הם לא יודעים מספיק על היהדות. והחישוב שלו שדור אחד קדימה, שתי דורות קדימה, הם ישכחו מהלב, הם ישכחו מהמקור שלהם, וממש בא לכאן, לירושלים, מכאן הוא הוציא את הכוח שלו לכל העולם, לנסות ולחבר כמה שיותר יהודים ליהדות, לעצמם קודם כל, ממש ללב שלהם, למקום הזה, לכותל המערבי. אנחנו בתקופה לא פשוטה, לא האמנו שכך ייראה תשעה באב בשנה הזאת תשפ"א, גם לא חשבנו, אנחנו כמובן קיווינו שבית המקדש ייבנה, אבל לא חשבנו על כך שנהיה מנותקים, אפשר לומר, גם מאחינו היהודים שנמצאים במדינות חוץ לארץ, אותם תלמידים שלכם, תלמידי ישיבת אש התורה. מה קורה
בפועל, כרגע, אצלכם, איך אתם מתמודדים, איך אתם עוברים את זה? אני מבין שהישיבה כמעט ריקה כרגע. אז ככה, אנחנו משני חלקים. יש לנו את הסטודנטים שמגיעים לפה כמו תגלית, שמגיעים לארץ, שזה באמת המכה הכי כואבת, כי שם זה מה שנקרא הטיפול הראשוני, שהם כל כך משווים לו וכל כך חולמים להגיע לכאן. נשים מבוגרות, יש לנו כמה תוכניות שמביאים נשים לארץ, כל כך הרבה אנשים שפשוט כל הזמן בקשר איתנו ומחכים לרגע הזה שיוכלו לחזור לכאן, שיוכלו לחזור למסעות שלהם כאן בארץ. וברוך השם, יש לנו את הישיבה שזה ממש צמוד לכאן, שהוא ממש 70-80 תלמידים שהיו איתנו במשך כל התקופה הזאת, כמו משפחה גרעינית, כמובן בהתאם לכללים, נשארו איתנו, כי הם חלק מהמשפחה שלנו, אז יש לנו עדיין. אנחנו מקווים שלקראת התחלת השנה הבאה, יוכלו להגיע עוד הרבה סטודנטים שמחכים לזה. עד עכשיו, אנחנו בקשר איתם כמובן באמצעי התקשורת, בזומים ובאתרי אינטרנט שלנו, שמאוד מאוד גדולים ופופולריים, עם כל מיני תוכניות, מגוון מאוד מאוד רחב, שאנחנו שומרים איתם על הקשר הזה, הקשר שהם רוצים את זה. רב ויינברג, אנחנו נמצאים כאן ליד שריד בית המקדש, הכותל המערבי, אתה רואה אותו כל השנה כולה. המוני בית ישראל מרגישים חיבור מיוחד לכותל המערבי, ובאמצעותו גם לבית המקדש אולי. מה זה אומר בשבילך? מה החיבור הזה, כמי שפועל כל השנה כולה לקרב יהודים, לגעת בחיבור המיוחד הזה שבין היהודי חוץ לארץ ויהודי ישראל, הקירוב של היהודים שקצת התרחקו גם מהיהדות, אבל גם מהתורה והמצוות. איך אתה מרגיש ביום כזה, ביום תשעה באב? אפשר להגיד קודם כל שדווקא מהנקודה הזו שאנחנו יושבים, אני חווה את הדבר הזה הרבה מאוד פעמים בשנה, שאנשים אומרים לי, תגיד, איפה אתם מתכננים בדיוק לשים את בית המקדש? איפה הוא הולך לשבת? אתם תזיזו את העצים? כאילו, באמת מעניין אותם, יהודים ולא יהודים שואלים את הדבר הזה. וזה דווקא נקודה שתמיד פותחת דיון מאוד מעניין. השאיפה שלנו והחלום שלנו לבית המקדש היא לא הבית, היא לא האבנים, היא הלב, כמו שאמרתי. ואם נשים לב באמת, כשאנחנו מתפללים על בית המקדש, אנחנו אומרים לשנה הבאה בירושלים הבנויה. אנחנו אומרים, אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני. אנחנו מדברים על ירושלים. למה אנחנו מדברים על ירושלים? למה שלא נבקש מיד את בית המקדש? מה אנחנו מחפשים בירושלים? ברור שאנחנו רוצים ירושלים בנויה, ירושלים מאוחדת, עיר הבירה, הכל טוב ויפה, אבל זה התפילה שלנו? בוא נתפלל על בית המקדש. נגיד, אם ישכחך בית המקדש, ישכח ימיני. זה השאיפה שלנו, לשנה הבאה בבית המקדש הבנויה. התשובה הוא שירושלים מסמלת את מה שאמרת לפני רגע, את החיבור שלנו, את העם שלנו, את העיר שחוברה לה יחדיו, את המקום שכל האנשים באים אליו, בשביל להתחבר, בשביל להתחבר אחד לשני, בשביל להתחבר ללב שלהם, בשביל להתחבר אל אלוקים. וזו העבודה שלנו. לכן זה בידיים שלנו, לקרב אחד את השני, לכבד אחד את השני, לחבר בין כל העם שלנו ובין כל העולם. זו המשימה בגדול שלנו, התוצאה שלו יהיה את בית המקדש. כשאנחנו חולמים על בית המקדש, אנחנו כל הזמן חולמים על השלמות שלנו כבני אדם. בואו נהיה בני אדם, בואו נכבד אחד את השני, בואו נקרב אחד את השני, נדאג אחד לשני, בית המקדש הוא תוצאה שלו. דומה הרב ויינברג שאין מתאים יותר מהכותל המערבי כדי לדבר על החיבור הזה. אנחנו שומעים את קולות הקינות, את האשכנזים עם הספרדים, את התימנים עם המרוקאים, שכל עדה בוקעת מתוכה ומפי הקינה שונה אולי בצליל, אבל דומה בכמיהה, דומה ברצון, דומה בשאיפה, שבעצם לכולם יש שאיפה מרכזית אחת. וזה אולי באמת הנקודת החיבור המיוחדת, כשבין חלקי העם, כשנוגעים באמת בשורש של הדברים, הלב הוא לב אחד, פועם לב אחד, שכולו מחפש דבר אחד. כל האנשים שאנחנו רואים כאן ואומרים את הקינות ושומעים אותם, הצלילים מאוד מגוונים, כמו שאתה שומע, בעצם מבקשים דבר אחד.
את החיבור הזה. נכון. בדיוק את החיבור הזה. באמת, כל אחד שמגיע לכותל מרגיש חלק ממשפחה, מרגיש חלק ממשהו. אמנם זה כואב עכשיו לראות את ההפרדה, אבל זה זמני, זה קורונה. מעבר לזה, כולנו מכירים את רחבת הכותל, בלי מחיצות, בלי כלום. אנחנו אחד, מתפללים עניינים, אפשר להגיד כמעט אחד על השני, הכל באהבה וחיבה, אבל זה בעצם מסמל את המשימה שלנו, וזה מה שמסמל את החוסר שלנו. החוסר שקיים לנו בבית המקדש, זה החוסר של החיבור הזה אחד עם השני, שזה באמת החוסר חיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כי הוא אומר, אם אנחנו נהיה מחוברים אחד לשני, נוכל להכניס אותו הרבה יותר לחיים שלנו. וזה החיבור. בהחלט. והחיבור הזה ביום כזה, הוא הרבה יותר עוצמתי, הרבה יותר חזק. הפכנו, ברוך השם, ברבות השנים, את תשעה באב ליום של אחדות, יום של חשבון נפש במובן האחדותי של המילה. זה דבר מדהים, וזה בהחלט אבן חשובה בדרך לבניית בית מקדש שלישי. אנחנו מרגישים את זה גם בדברים שאתה אומר. וזה המהות שלנו כאן באש התורה. בהחלט. גם לבניין הזה מגיעים סטודנטים מכל העולם, שלא יודעים כלום, אנשים לא מבינים מה זה נקרא לא לדעת כלום. יודעים שזה איזשהו סמל יהודי, אבל מה זה אומר לי? איפה אני נמצא בתמונה הזאת? והם יוצאים מפה שמרגישים יש לי משפחה. יש לי משפחה. זה התחלה של הקירוב אצלנו, שידעו שיש להם משפחה. משם כל אחד סוחב את זה לאן שהוא יסחוב את זה, אבל קודם כל להרגיש שיש משפחה. יש ראש למשפחה, שזה הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו משפחה, ויש לנו עבודה עצומה. וזה בעצם התפילה שלנו היום, וזה הבכי שלנו היום, מתי אנחנו נהיה כל כך מחוברים, מתי נוכל להיות מחוברים כמו שהיה בית המקדש, שמי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, זה היה חיבור מטורף של האנשים, זה היה חיבור של לב אחד גדול שהתחבר, וזה אנחנו בוכים היום, וזה אנחנו מתפללים היום. אז את התפילה הזאת אנחנו ממשיכים כולנו יחד, אנחנו עוד נדבר עליה, על התפילה ועל החובה הזאת, החובה שלנו לעסוק בנושא הזה של אהבת חינם והחיבור בכל השנה כולה, אבל מהיום הזה באמת יש הרבה תקווה, ומאחלים לכם הרב ויינברג, הרב יהודה ויינברג, הרבה הצלחה בישיבת אש התורה להמשיך ולבנות עוד קומות נוספות באחדות, וגם בקשר החשוב שלנו עם יהודי הגולה, ולהביא אותם לכאן, לארץ ישראל, בסופו של דבר זה גם חלק מהדרך החשובה לקראת הגאולה. תודה רבה. תודה. בכבוד. ואנחנו נשמע קצת את הקולות והצלילים מרחבת הכותל המערבי, כפי שאתם רואים, אמירת קינות עם העדות השונות שאומרים כאן, רק 1,000 מתפללים הורשו השנה להיכנס לרחבת הכותל המערבי. בוא נראה את הדברים. תומת עדישך אמרה ציון מעיני אומה אומה אומר כי ברוב אבוני גילי לב אל אומר ועל שמימות מכוני אצק בלב חמרמר הנה לשלום אמר לי מר ויאמר אדוני מפתח חניך אחד כי צריך וערך נוסדו יחד גיליתי אוזנך במואב הפעד, דברי הנביאים פה אחד. אמרה ציון, אוי אלי, אוי אלי, על אבוני, כי באמת וצדק חרבו חרמוני. אך אם פשעתי ורבו אבוני, על עולמי מזנח אדוני. תרחם ציון כאשר אמרת, ותכונניה כאשר דיברת, תמהר ישועה ותחיש גאולה, ותשוב לירושלים ברחמים רבים, ככתוב על יד נביאך. לכן כה אמר אדוני, שבתי לירושלים ברחמים, ביתי בנה בנו, מה אדוני צבאות וקו ינתה, על ירושלים, ונאמר עוד דקרה למור, כה אמר אדוני צבאות, עוד תפוצה נערי מטוב, וניחם אדוני, עוד את ציון ובחר עוד בירושלים, ונאמר, כי ניחם אדוני ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן וערוותה כגן אדוני, ששון ושמחה עם הצבע, תודה וכל זמרה.
מוריי ורבותיי, אנחנו כרגע עומדים להכריז על השנים הכואבות והקשות של חורבן בית המקדש, ולכן כל אחד ישתדל ממש בבכי יחד איתי לומר את ההכרזה הקשה הזאת לחורבן בית המקדש. אחינו בית ישראל שמעו, אחינו בית ישראל יעצבו היום 1952 שנים שנחרב את קודשנו ותפארתנו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נלנו כי חטאנו. ואתה קדוש יושב תהילון ישראל וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ גבו דום כמלי דמידל ערוץ 20 משדר מיוחד מרחבת הכותל המערבי ליד שריד בית מקדשנו, הכותל המערבי ליד מקום המקדש. אנחנו משדרים כאן בשידור ישיר אליכם מישיבת אש התורה שנמצאת ברובע היהודי בירושלים. מראות מרגשים מאוד בכותל המערבי. בכל שנה אנחנו רואים את המראות האלה של הכינות של המוני בית ישראל שפוקדים את המקום, יושבים על דרגשים נמוכים ומבקים את חורבן בית המקדש. שמענו רק כרגע את ההכרזה של החזן שמכריז אחינו בית ישראל שמהו 1952 שנים לחורבן שריד בית מקדשנו. זו הכרזה שמרטיטה את הלב בכל שנה ושנה כשאנחנו סופרים עוד שנה ועוד שנה, ובעצם הלב מתכווץ בסופו של דבר עם הרגשה שהנה עוד שנה חלפה ובית המקדש עדיין לא נבנה. אנחנו מקווים שגם בזכות התפילות, בזכות הקינות, בזכות הבכי והבקשה והתקווה ייבנה בית המקדש, וגם הרבה בזכות אהבת חינם, הנושא שבו אנחנו עוסקים במשדר המיוחד שלנו כאן. אנחנו רוצים לפנות אל האורח הנוסף שנמצא איתנו כאן, האורח שנמצא איתנו גדי שלוין, תושב מעלה הזיתים, שכונה שנמצאת כאן, ממש קרוב, בצד השני, אפשר לומר, בצד המזרחי של הר הבית. הרב גדי שלוין, אנחנו יודעים שלהיות תושב מעלה הזיתים זה בעצם להיות גם תושב של שכונה בירושלים, אבל גם בעצם אדם שחי מתוך שליחות. טוב, לא יודע אם ראוי לומר ערב טוב, כי הערב הוא לא טוב. אתה צודק, אבי, לגור בהר הזיתים, זה לקום כל יום ולראות את החיים מכיוון אחר. לראות את החיים ממזרח, לראות את ירושלים גם מלמעלה, וגם לראות את שוכני האפר של ירושלים. והחיבור הגדול שירושלים מחברת, היא לא רק מחברת את כל ישראל ועושה אותם חברים, אלא היא מחברת גם את כל חלקי המציאות של שמיים וארץ, והשוכנים באפר והשוכנים בשמיים. הר הזיתים זה הר של 2,000 שנה, 3,000 שנה, הוא הר של מוות. אנחנו התושבים שם מרגישים שאנחנו
חיים בעידן של הר שהופך להיות הר של חיים. יש הרבה עבודה, הרבה אתגרים לא פשוטים בהר הזיתים, אבל שהם מבינים את המשמעות העמוקה, גם הילדים, בעיקר הילדים שקשה, הנשים הגיבורות שלנו, שאולי במקרה שלי אפילו אשתי בעצמה היא זו שככה דחפה את כל התהליך יחד איתי. בוא ספר לנו קצת על שכונת מעלה זיתים. השכונה, כאמור אמרנו, נמצאת מהצד המזרחי. אין הרבה שכונות, צריך לומר, כן. יהודיות. אולי בכלל זו השכונה היהודית היחידה שנמצאת ממזרח להר הבית, כלומר בצד של... אנחנו מתפללים מערבה. כן, אתם מתפללים מערבה. כשכולנו מתפללים באמת מזרחה לכיוון בית המקדש, אתם מתפללים לכיוון מערב. ובעצם שכונה שנמצאת בלב הכפרים הערבים, אזור הבודיסט. אני אתקן אותך. בוא ספר לנו. לא כפרים ערבים, אלה שכונות בירושלים. כן. זאת, אנחנו נמצאים בתוך ירושלים. בוא ספר לנו קצת על מעלה הזיתים. אז אני אספר קצת קודם כל עם העיקרון הפנימי יותר ומה נותן לנו כוח. מעלה הזיתים היא שוכנת בקרקע שלא תאמין, כמו כל הר הזיתים, היא חלקת קבורה. חלקת קבורה... שנקנתה ב-1860 מידי חב"ד. חב"ד קנתה את המקום לקבורה, ויש עוד שכונה חדשה כבר בשמונה שנים שאנחנו עברנו אליה, מעלות דוד, היא חלקת קבורה של העדה הבוחרית. מעולם לא קברו שם. וכסמליות, כלומר לפני 30 שנה, הגיע ארווין מוסקוביץ' וקנה את הקרקע. זה היה מהלך לא פשוט, לבוא לחסידות חב"ד ולהגיד, זה קרקע של הקדש, הוקדשה למתים. איך אפשר להפוך אותה לקרקע של חיים? לי זה נראה פשוט. שאלו את הרבי מלובביץ', היה אז חי, והוא אמר יסוד שאני חושב שהוא מוליך אותנו הרבה בכל דבר בחיים. הוא אמר, מי שהקדיש את זה למתים, הקדיש את זה לחיים. וככה התהליך נפתח, והרבה אנשים גדולים בדרך, מתידן ו... שמואל מאיר, זכרונו לברכה, סגן ראש העיר, הוליכו והחליטו שבונים שכונה של יהודים חיים בהר הזיתים. המשמעות העמוקה זה, היום בתשעה באב, מחר בצהריים אנחנו נגיד ברכת נחם, שכל שנה, אני בטוח שגם אתה אבי, שאנחנו אומרים אותה, אנחנו קצת מגמגמים אולי, שהעיר היא כבר לא חרבה לגמרי, היא כבר לא בזויה, בניה יושבים בה, אני חושב לשבת בהר הזיתים ולשבת על חלקת קבורה שמעולם לא קברו בה ולהפוך אותה למקום של חיים, זאת הגאולה בעצמה. אני חושב שזה סוג של תחיית המתים הכללית שלנו כאומה. כל מה שאנחנו כולנו עוברים, כולנו בתחיית המתים אחת גדולה, שעדיין לא הגענו אל הנשמה הגדולה של הגופה הזאת, אבל הולכים וחוזרים, והדברים נגד עינינו, ואנחנו משותפים בהם. כמה תושבים יש במעלה הזיתים היום? היום יש במעלה הזיתים, אנחנו 23 שנים שם, התחלנו שם מכלום, עברנו דברים לא פשוטים, היום יש 140 משפחות, ילדים וילדות משחקים ברחובותיה, יש אוטובוס, יש תנועת נוער, יש גנים, דברים שנראים לך טריוויאליים ופשוטים, אבל... אני חייב לומר שהייתי שם לפני הרבה שנים. אני זוכר. היה נראה לי כמו יעד מבוצר, אבל כשאתה נכנס פנימה, אתה רואה שכונה שוקקת חיים, בסך הכל מלאה בילדים שמשחקים, כמו שאתה מספר הרב גדיש לוין, עם רחבה גדולה מאוד באמצע, ובאמת עם מאות משפחות, ש-130 משפחות, 140 משפחות שמרגישים יום הגיע תושב חדש, יום יום את הר הזיתים ואת מקום המקדש, ממש כמשהו חי וקיים. אולי כולם חולמים, כולם מקווים, כולם חושבים, אבל אתם רואים את זה דבר של יום ביומו. כן, אני חושב גם שהחיבור בין הר הבית להר הזיתים הוא חיבור מאוד מאוד מיוחד. ממש מאחורי בית המקדש יש לנו את השער המזרחי, שער שושן, שהיום יש שם את שער הרחמים והוא סתום. אני חשבתי על זה פעם, ששער הרחמים הוא סתום בגלל כל מיני אגדות שהערבים חסמו אותו, סבנו שם בית כברות. אני חושב ששער הרחמים סתום. הרחמים הם סתומים, ובוא נראה איך אפשר לפתוח אותם. אתה בטח זוכר ששער הזה שימש לשני דברים מאוד מרכזיים בהיסטוריה שלנו. מהשער הזה, ממש רואים את זה כאן, מהשער הזה הוציאו פעם בשנה את השעיר המשתלח לעזאזל.
הסייר הזה מחפר על כל החטאים שלנו. עוד משהו אחד יצא משם, זה הפרה האדומה שהייתה מולכת מכאן עד לנקודה ברורה לנו היום בהר הזיתים, ששם הייתה נשחטת פרה אדומה. חשבתי על זה שיש יסוד ששער הרחמים הוא שער שיוצא והולך לשתי משימות מאוד חשובות, כפרה וטהרה. זה סתום לנו היום. אני חושב שאנחנו צריכים לפתוח אותו. בהחלט. לפתוח אותו. בוא נשמע את הדברים שנאמרים כעת ברחבת הכותל המערבי. את זה עבור אחינו שנמצאים בתפוצות בערים השונות בארץ ישראל ובירושלים. אנחנו מבקשים להטמין בשם הקרן למורשת ישראל, לקרן למורשת הכותל, להטמין את הפתקים האלה על מנת לזכות את הציבור היקר שלא הגיע לכותל, שנבצר ממנו להגיע לכותל, שהשם ימלא משאלות ליבו לטובה. אמן ואמן. בסדר, אבל זה... תגיד לי שאתה עובר אליי. כן, שידור ישיר, ערוץ 20, רחבת הכותל המערבי בירושלים. אנחנו כאן מדברים על אהבת חינם ועל איך מתחברים יותר למקום המקדש בכל השנה כולה. אנחנו שומעים ממך את הדברים, הרב גדי שלבין, תושב מעלה הזיתים, שכונה שנמצאת רק כאן. מה שאנחנו רואים מאחורה זה לא תמונה, זה מחזה אמיתי. אנחנו נמצאים עכשיו על הגג של ישיבת אש התורה בירושלים, ברוב היהודי בירושלים, מול שריד בית מקדשנו. סיפרת לנו קצת על החיים בשכונה היהודית, על שער הרחמים, על השערים. מהם נקודות החיבור היום של תושבי מזרח העיר היהודים אל ירושלים המזרחית, אל רחבת הכותל המערבי, אל שריד בית המקדש? מה אתם עושים בשגרה במובן הזה? קודם כל אנחנו חיים כאן, ולחיות במקום שרוב העולם מרגיש שזה מקום שמגיעים אליו ברגעים מאוד מכוננים. ממש קראנו לא מזמן דרכי ציון אבלות, מבלי בהם מועד. ירושלים לא, אף אחד לא הגיע אליה. אנחנו ברוך השם מרגישים שאין פה יום שאין פה פקקים. ברוך השם יש פה כל הזמן אירועים, ולחיות פה לחיי שגרה, פשוט לחיות מסביב להר הבית, סביב הכותל, ולייצר פה חיים נורמליים, זה שליחות עצומה. פשוט לייצר חיים יהודיים סביב המקום שבשביל רוב האנשים הוא אתר תיירותי. עוד נקודה שאני חושב שאנחנו רוצים לעשות, זה רוצים לחבר את הציבור, את התלמידים. אני גם מלמד פה ברובע, בישיבת הכותל, לחבר את התלמידים אל התוכן הפנימי של ירושלים. לא להשאיר את המבט רק על האבנים, כמו שדיברתם פה. ירושלים היא לא אבנים. אנחנו לא מספרים סיפורים על אבנים. אני חושב שהאבנים כאן מספרות את הסיפור שלהם לנו. ולבנות כזאת קומה רוחנית בתלמידים, בתלמידות, ונסות להבין מה ירושלים אומרת לנו בכל מקום, זה עבודה שאנחנו עמלים בה, שלגדל אנשים, אנשי ירושלים. אנשי ירושלים זה אנשים שבכלל ירושלים היא חיבור של שמיים וארץ, ולחבר אנשים אל כל נקודה בתוכן העמוק שלה, להיות אנשים עמוקים, להיות אנשים פנימיים. תמיד אני אומר לכל מי שמגיע לירושלים, ירושלים חרבה? זה לא בניין שחרב, זה משהו בי חרב. אני אולי אבא פחות טוב, אולי אני תלמיד חכם פחות טוב, לא אולי, בטוח. אנחנו אנשים שהפנים והחוץ שלנו לא מספיק מחוברים, כי ירושלים חרבה. או אולי גם ירושלים חרבה, כי אנחנו לא מספיק אנשים שמחברים שמיים וארץ, וזה גם פרויקט שאנחנו
עמלים בו, לחשוף לאנשים את השמיים של ירושלים. אנחנו קוראים לזה בישיבה ירושמיימה. ואתה עושה את זה באמצעות פרויקט מיוחד שאתה מפיץ סרטונים שעוסקים באמת בחיבור שבין העם היהודי לירושלים, מקומות שנמצאים כאן באזור, כמו יד אבשלום, כמובן, כמו עיר דוד, במקומות אחרים. פרויקט שבעצם מחבר את העם שלנו למקומות שהם ערש מולדתו של העם היהודי. אז אני רק יוסיף משפט אחד, אתה צודק. זה לא רק לחבר את האנשים למקומות, כי אני חושב שהרבה אנשים עושים את זה, ואולי נשאר לנו איזה פינה לחבר את האנשים אל התוכן שהמקומות אומרים להם עכשיו בחיים שלהם. אני לא רוצה שבן אדם יבוא לירושלים ויגיד פה היה, פה הלכו, פה היה איזה מציצנות. אנשים מאוד אוהבים את מה היה ואוהבים ככה לצחקק. אני רוצה שאני, כל אבן בירושלים שאני פוגש, היא אומרת לי משהו, איך אני אהיה יותר טוב ואיך אנחנו נהיה יותר טובים ביחד. איך אנחנו לא נשבר באהבת, בשנאת חינם, ואיך לא נשבר בחוסר התקשורת וההתכתבות שלנו עם התוכן הפנימי שלנו כפרטים וכאומה. בהחלט. וכל מקום בירושלים זועק את זה לשמיים. ואתם דואגים שאת הזעקה הזאת אפשר יהיה להעביר גם באופן מוחשי. אנחנו יודעים שעם ישראל עבר לא מעט דברים בלילה, זה ליל תשעה באב, ובכלל לאורך ההיסטוריה כולה, הלילה הזה, התקופה הזאת, תקופה מאוד כואבת, מאוד לא קלה. אני חייב לומר, אתה הזכרת לי לפני השידור, שאנחנו לפני 15 שנה... בדיוק. בדיוק. נפגשנו איכן? היינו ביחד בגירוש, בנצר חזני. בנצר חזני. ועמדנו, תמונה שקשה, ככה מחנק בא בגרון, גרנו בחצי שנה בנצר חזני, אתה חידשת קשר עוד מהילדות, אנחנו שכנים. אתה זוכר את השער הבוער? השער שכתוב עליו בנצר חזני, מאמינים בקדוש ברוך הוא בבנה שלמה. אני הגעתי לסקר מטעם רשת בית של כל ישראל את נצר חזני. פגשתי אותך שם כתושב המקום, באת לחזק. ישיבת הכותל הקימה שם שלוחה, חצי שנה היינו שם. שזה מדהים. הגעתם למקום הזה, נצר חזני, תשעה באב, בדיוק לפני 15 שנים. והאדם ש... אתה יודע, אתה מחפש גם במקומות כאלה פנים מוכרות. ראיתי אותך, ואנחנו מכירים, כמו שאתה אומר עוד קודם, התחבקנו, חבקנו אחד לשני, ובחינו אל מול הבתים והשערים, הגדרות הבוערות של נצר חזני, שהמקום הזה באמת עמד לפני הריסה מוחלטת. אי אפשר שלא להזכיר את חורבנו של גוש קטיף גם בלילה כזה. זה מדהים. שהיא גם סוג של בחייה לדורות, אבל בחייה מתוך תקווה שאולי... זה מדהים איך יש... יום מסוגל לשבר עוד מי שעם ישראל מאס בארץ ישראל בחטא המרגלים, והוא חוזר בגלים, בגלים. היום הזה יש בו משהו שמזכיר לנו כל פעם שאנחנו לא מספיק מחברים. ממש, ממש כך. וכשאנחנו רואים את התמונות האלה של רחבת הכותל ושל אנשים המבקים, אנחנו יודעים שהבחייה היא לא רק בחייה על מה שקרה לפני 1952 שנים, או 1950 שנים יש שיאמרו, תלוי בה איך שסופרים את הדברים, אבל הבחייה היא בכל דור ודור. בחייה פעמיים, פעם אחת על מה שקרה, אבל פעם אחת גם על מה שלא נבנה, ועל מה שלא קורה עכשיו. והדרך לבנות היא קודם כל להימנע מלהרוס. אנחנו היינו לפני 15 שנים במקום ש... נשגב היה מבינתנו להבין למה להרוס מקומות, מקום שבו פרח ויהודים, כמו שאתה אומר, מקומות פורחים, מקומות שבהם יהודים עמלו ובנו, אבל נשגב מבינתנו דרכי השגחה. אנחנו כולנו מקווים שמתוך התקווה ומתוך הפריחה ומתוך הדברים החשובים שאתם עושים, גם במעלה הזיתים וגם בפרויקט המיוחד שאתה מוביל בישיבת הכותל עם התלמידים של החיבור לאבנים ולמקומות, יהיה הרבה גאולה לעם ישראל. תודה רבה. שניפגש בימים טובים יותר. אמן. תודה הרב גדי שלוין. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו בערוץ 20, שידור מיוחד מרחבת הכותל המערבי בירושלים. הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים.
ערוץ 20, שידור מיוחד, רחבת הכותל המערבי, ליל תשעה באב. אנחנו יודעים שלאורך הדורות, גדולי ישראל ביקו מרה את חורבן בית המקדש. היינו עדים לבכי הגדול כשהיינו מגיעים אל בתי הכנסת, בתי המדרש של גדולי ישראל, היינו רואים אותם בצער אמיתי בלילה הזה. זה לא לילה פשוט, אנחנו את הלילה הזה מעבירים בצום, כמובן באיסורים נוספים, בלבישת, איסור לבישת מנהלי מאור, אבל יש גם בו הרבה משמעויות, הרבה משמעויות פנימיות. את המשמעויות הפנימיות האלה אפשר לראות כשהם רואים את גדולי ישראל בדורות הקודמים וגם בדורות שלנו מבקים על בית המקדש. אנחנו מזמינים אתכם כעת לצפות בדברים שאמר הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, בליל תשעה באב, בעת התפילה, לאחר התפילה לפני אמירת הכינות. הנה, בוא נשמע את הדברים. אנחנו צועקים, למה אינך תשכחנו? אנחנו צועקים, אתה השם לעולם תשב. אנחנו בוכים, איך ישובה בדד. אנחנו בוכים בנפשנו לביא לחמנו. אנחנו בוכים, צדו צעדנו מלכת ברחובותינו, שלא יכולים ללכת ברחוב בלי פחד. אנחנו בוכים ומצערים על הפחד שלנו, שלא יכולים לעלות לאוטובוס, לא לסכל מיש מאחורינו, מלפנינו. אנחנו בוכים על כאב של עם ישראל בארץ ישראל. אנחנו בוכים על גלות השכינה שבארץ ועל גלות השכינה שבחוץ לארץ, ואומרים למה לנצח תשכחנו. תאמר לקדוש ברוך הוא, בסדר, תחזרו בתשובה, תחזרו בתשובה, אז אני אקרב אתכם, אז אני אגאל אתכם. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אין לנו כוח לחזור בתשובה, מושכני אחריך נרוצה, השבנו השם אליך ונשובה. לנו אין כוח, אין לנו אפשרות. אנחנו יודעים את התשובה האמיתית, איך חוזים בתשובה. אומרים, חוזים בתשובה. אנחנו כל יום אומרים תפילה, סלח לנו וכי חטאנו ומחלנו ומכירנו כי פשענו, השבנו אבינו תורתך. אנחנו קוראים את זה, אבל לא אליך, כמו שאומר בעל בן איש חי. לא חוזרים בתשובה שלמה אליך. השבנו, אתה תשיב אותנו. אתה תגאל אותנו, אתה תזרוק לנו חבל, תוציא אותנו מהגלות הזאת הקשה, אתה תסלח לנו חבל, תוציא אותנו מהבור, השם יגאל אותנו ויציל אותנו, השבנו השם אליך ונשובה. אומר הקב' בכולו, שובו אליי ואשובו עליכם, אתם צריכים לחזור בתשובה. נו, אז מה עלה? אנחנו אומרים השבנו, ועכשיו אומר, שובו אליי. אומר הנביא ירמיה, ריבונו של עולם, מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד, קיבלנו מכות, קיבלנו ייסורים, גלות הארורה, שואה האיומה, מלחמות כאן בארץ ישראל, ברוכים בחורים נהרגים, חיילים נהרגים, כל יום אין לך יום שקשה מחברו, פעם נהרגים בתאונות דרכים, פעם במחלות, פעם בפצצות, ופעם במחבלים, ופעם מחזבאללה, ופעם מצרות אחרות. עד מתי, ריבונו של העולם? עד מתי? אומר הנביא ירמיה, ריבונו של העולם, כי מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד, קיבלנו יותר ממה שמגיע לנו, לא יכולים עוד לסבול. הגלות הזאת הארורה, הגלות החשוכה, שאנחנו בוכים עליה, מצערים עליה, ריבונו של העולם, השיבנו השם אליך ונשובה, תושיע אותנו, תזרוק לנו את החבל, תרים אותנו מהגלות, מושכנו אחריך נרוצה, זהו, השיבנו השם אליך ונשובה. ואנחנו מבטיחים לקדוש ברוך הוא, השיבנו ונשובה, ואנחנו נחזור בתשובה. וחדש ימינו כקדם. אומרים חז"ל, מובא במדרש, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יחיה את פרעה, יחיה את נבוכדנצר, יחיה את נבוזראדן, יחיה את טיטוס, יחיה את נירון קיסר, יחיה את כל שונאי ישראל, לא צריך להזכיר את שמם עד היום הזה, החיים והמתים, יחיה אותם. תראו את נחמת ציון, תראו מי אלה עם ישראל, תראו שאני עזרתי להם והקמתי אותם מעפר, קומי, קומי. עד מתי נשקע בעפר? קומי. עם ישראל, כשומעים את המילה קומי, קמים בשמחה ובצהלה.
ושמחים בראש כל חוצות, ואז האויבים יחרקו שן, אתה פרעו, אתה למחנה יצר, רציתם להשמיד את עם ישראל, אתה אמן וחברה שבכל דור ודור, על הדור שלנו שרציתם להחמיד, אתם שרציתם להשמיד, אתם שרציתם לרמות את עם ישראל, תראו את ההתרה של עם ישראל, ואומות העולם יראו, ויבושו, ויחטו מגבורתם, והקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את החושך, כי החושך יחס ארץ, וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראה, בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. ערוץ 20, משדר מיוחד מרחבת הכותל המערבי, ליל תשעה באב, 1952 שנים לחורבן בית המקדש השני, ואנחנו כאן מביאים לכם את הקולות ואת המראות, בעיקר מרחבת הכותל המערבי, שהשנה, כאמור, בצל הקורונה, יכולים לפקוד אותה רק כ-1,000 מתפללים בכל פעימה. לא פשוט, אנחנו ראינו את הדרכים המובילות לכאן, דרכים די שוממות ממה שאנחנו רגילים בכל שנה בתקופה הזאת בכלל, בפרט בלילה הזה, ליל תשעה באב. אנחנו מקווים שאנחנו במהרה נזכה כמובן גם לבניית בית המקדש, אבל גם נזכה לעבור את המצב הלא כל כך פשוט הזה שאנחנו חווים אותו השנה. אנחנו יודעים שהרבה מהמוני בית ישראל צופים בנו, ובכלל צופים בכותל המערבי בכמיהה ובהרגה. הם נמצאים כאן בכל שנה, יש הרבה מאוד אנשים שלא מוותרים על הרצון לחוות את מה שקורה כאן ובאים בעצמם. שנה לא כל כך מסתדר, אבל אנחנו כמובן מקווים לימים טובים יותר. הרב גבע רפ, שלום, צריך להגיד, בשורות טובות לך, כן. יום לא פשוט. בשורות טובות לכל עם ישראל. בהחלט. הרב גבע רפ, אנחנו יודעים שהעוצמה הזאת של הכותל המערבי, דיברנו כאן על המוני בית ישראל שפוקדים את המקום באורך כל השנה כולה, ובפרט בימים האלה. אנחנו יודעים שליל תשעה באב, כמובן גם ימי הרחמים והסליחות, שלא לומר הימים של חול המועד, ימי חול המועד, הומים מאדם כשמדובר על שריד בית מקדשנו. אולי קצת תסבר לנו את האוזן, תספר לנו מה מהותו של החיבור הזה, מדוע כל יהודי מרגיש קשר בלתי נפרד אל המקום הזה? אני חייב להגיד שהמילה העיקרית, אולי היחידה שעולה לי, לב. אנחנו עם מיוחד, הלב של העולם, אומר רבי יהודה הלוי, והרב קוק מדגיש לא רק לב במובן של איבר משרת, אלא באמת הנשמה של העולם. נותנים לעולם הזה נשמה, זה העם המיוחד הזה. וכל העולם, את הכוח הפלא הזה שלנו, הוא, כשנסדר אותו נכון, הוא יוציא את הכל אל הפועל. והאבנים האלה, כולם מכירים את דברי הרב צבי יהודה, מה זה אבנים שהם לב. לפעמים יש לבבות שהם אבן, אבל האבנים האלה הם אבני לב. ירושלים נקראת לב, דוד המלך. אז אנחנו צריכים להתרגל לחזור אל הלב. במיוחד מי ש2000 שנה היה מפוזר מחוץ לארץ, ועוד יותר מזה באזורי אשכנז, עוד אכן הספרדים שמרו על חום, אבל צריך לחזור אל הלב, והנה אנחנו חוזרים אל הלב. גם חוזרים אל הלב פה ירושלים, וגם הלבבות הולכים ומתעוררים. אני מדבר עם חיילים, הרבה, ברוך השם, מדהימים החיילים שלנו, מדהימים. אורות. ואני אומר להם, קדוש ברוך הוא, אשתי לב חדש בעולם. מדינת ישראל, והגוף החולה, גם בתל השומר, נלחם ומנסה להילחם נגד הלב. וקמים מנתחים שצריכים לתקוע סכין בלב, זה לא קל. ומי שמסתכל מצד אומר, רגע, מה הוא עושה? סכין בלב. ומצילים, מצילים את הלב ומצילים את העולם. אז אתם כחיילים, וכולנו, אנחנו כחיילים אוחזים בנשק, אז אתם לא אוחזים בנשק כמו חייל צרפתי שהרג מיליונים בשביל להמליך את נפוליון. אנחנו אוחזים בנשק כסכין מנתחי לב להציל את הלב של העולם. איזה שליחות, איזה זכות. אז הקדוש ברוך הוא השתיל לב חדש בעולם, וההשתלה הזאת היא לא רק לב בעולם, בכולנו, כל בני הדור הזה,
הלב מתעורר, הלב חוזר. הרב גבע רפ, צריך להזכיר, אלוף משנה במילואים, הקמת ארגון ששמו פנים אל פנים, ארגון שמטרתו בעצם לחבר את הפנים אל הפנים, אבל בעיקר את הלבבות אחד לשני. ממש ככה. אתה עוסק בזה כבר לא מעט שנים. אולי קצת תספר לנו על הארגון המיוחד הזה ועל מה שאתם עושים במהלך השנה כולה. כן, זה... עוד לפני הארגון, בואו נתחיל מהתקופה. אפשר להגיד, אנחנו בתקופה, בעידן של פנים אל פנים. עם ישראל כולו. אז נכון, קראנו לארגון פנים אל פנים על שם, על שם התקופה. ובאמת, באנו לפה בדחיפה מאוד פנימית. אני מדי בוקר זוכה ללמוד, היום זה בזום. אבל כן, בעזרת השם במהרה נחזור ללמוד פנים אל פנים. אבל אני זוכה שמצטרפים כמה מבני התנועה הקיבוצית. שהם בתהליכי התעוררות ותשובה. ואחד מהם אמר, שמע, אני גומר איתך את השעה, שעה וחצי קודש האלה, ואני חוזר אל החול. אמרתי לו, מה פתאום, אחינו היקר? הרב קוק יצא אל מסע המושבות. ואחינו, חברנו, זכר צדיק לברכה, רב אלישע וישליצקי, היה כל יום ויום נוסע את מסע המושבות, והיה אומר לנו, עולים אל העם. צדיק מירושלים עולה על הרכב, הוא עולה אל העם. וכשבאים לקיבוצים, עולים אל הקיבוצים. כי הקיבוצים זה בעצם אנשי נשמה. אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורי בכל האומה. והנשמה הזאת דחפה אותנו להיות עם, עם חי, לבנות, להקים. ולהרבה אנשים לא היה להם פה מילוי, לא היה להם מטען. או כי הרוסים שחקו אותם שם בתקופת רום הציונות, או כי יצאו לתנועת ההשכלה, אי אפשר רגל אחת להסביר, אבל כאילו התרחקו, ואז הנשמה התעוררה. בדיוק ראיתי הלכה מעניינת, בתור צנחה, אני יכול להגיד שזה מדבר אליי, יש מצב שאדם לא יודע את הכיוונים. אם הוא יודע את הכיוונים, אז בחול הוא יתפלל מערב, תלוי איפה, אירופה, מערב, על הארץ. הוא יתפלל אל הארץ. ובארץ הוא יכוון לירושלים, ובירושלים לאט לאט נתכוון עד קודש הקודשים. מה קורה לאדם שהוא לא יודע את הכיוונים? הוא במדבר, הוא במערה, הוא עובד עצות קצת. אז הייתי אומר, אז אולי הוא לא יכול להתפלל, הוא לא יודע את הכיוון. אומרת הלכה דבר מדהים, יכוון ליבו, חזרנו אל הלב, אל קודש הקודשים. כלומר, הדעת שלנו היא כלי שאנחנו צריכים להשתמש בו. אז תתכוונן. אבל אם איבדת אותה, אתה לא עבוד. הנשמה שלך חיה וערה תמיד. אני ישנה, ליבי ער. ואיפה הלב שלנו? הוא אל הלב. לב אל לב. חוברים. אז תתפלל ישר לקודש הקודשים. אז נדחפו אנשים דחיפת לב, דחיפת נשמה אל הארץ. ובנו והקימו ונלחמו בלי לשאול שאלות. פה אחינו הצנחנים, יש מפקדים שפה נכנסו להר הבית, ואפילו לא בדיוק ידוע איפה הם. צנחנים שבכו בכותל דאז, לא לימדו אותם מה זה כותל, מה זה ירושלים. מה זה עם ישראל? אז איך הם היו כאלה גיבורים? הנשמה דחפה. כמו ילד, כמו ילד שנולד. והרב קוק אומר, יבואו ימים, ואני חושב שאנחנו בעיצומם, שהילד חייב לעבור את גיל ההתבגרות. אל תחיה רק על הדחיפה של הלב. תתחבר אל עצמך. או כמו שאומרים, איכה ישבה בדד, אותיות המילה היקה. היקה, תמצא את עצמך כאחד. בואו נמצא את עצמנו כעם. ואנחנו מתחילים להיכנס לגיל התבגרות לאומים, המון שאלות והמון ברורים והרבה מבוכות. מי שמסתכל מבחוץ אומר, מה, העסק הולך לאיבוד? העסק לא הולך לאיבוד. אנחנו לא הולכים לאיבוד. גיל התבגרות זה צעד ענק קדימה. אנחנו רוצים עכשיו להבין מי אנחנו, ולשמוע ולקלוט. ובגיל התבגרות, שלב שני, כבר לא עצבניים כל כך, כבר פתוחים לשמוע. זה הבשורה שלי, אנחנו בגיל התבגרות שלב ב'. ברורים עם פתיחות לשמוע. ואת גיל ההתבגרות הזה התחלת עם הארגון שלך בעצם לפני, אפשר לומר, 15 שנה. גם אתה, כמו ששמענו בשיחה הקודמת, התעוררת בעקבות הגירוש מגוש קטיף. הרגשת שעם ישראל צריך להתחבר יותר, צריך גם להתחבר יותר אל העם שנמצא בערים, בשכונות, ביישובים, ובעצם החיבור הזה בין חלקי העם הוא המהות, ואולי זה המפתח כדי להביא לכך שעם ישראל יהיה עם אחד, מאוחד, גם ברגעים קשים, גם ברגעים של פילוג,
וגם ברגעים של גירוש, ובעקבות הדברים האלה הקמת את הארגון. 15 שנים אתה פועל בקרב עם ישראל. איך התחושה? אני אגיד לך את האמת, מדהימה. מדהימה. קודם כל נזקוף את זכויות המקימים לרבני גוש קטיף, שהיו באמת, עם כל המצוקה הם הבינו, אנחנו עם אחד, כאיש אחד בלב אחד. התחושה מדהימה, כי אתה משנה לשנה רואה איך הלב הולך ונפתח. בתי ספר תיכוניים, אנחנו נפגשים עם מאות סטודנטים שלא כל כך שמעו על... הם היו בעולם של... איך קוראים לזה שם? באקדמיה, בציונים, במבחנים, גם בתיכונים היום, ביולוגיה, אקולוגיה, זואולוגיה, הרבה דברים מטריאליים עוברים על הנוער. והשאלה והדרישה אל הקשר הזה היא הולכת ונפתחת, ודברים מדהימים. דיבר הרב גדי פה לפניי, מוביל תוכנית של 3 ימים, ירושלים, לבני התיכון הריאלי. פעם מי היה חושב על זה? פתאום התיכון הענק הזה, החשוב הזה, המדהים והמקסים הזה. ואומרים לי לפעמים, תגיד, מה אתם עושים, הדתה? המציאו מילה. יש איזה פרופסור שהוא לקח את המילה הסתה והלביש עליה הדתה. זה עיוות. אבל אני אומר, מה פתאום הדתה? הדעתה. הדעתה, להוסיף דעת. ואנשים אומרים, הדעתה זה בסדר, אני רוצה לדעת. דע את עצמך, דע את עמך. ודיברנו, אולי להוסיף עוד ולהזכיר, יש לי פה את ספרו של, ספר השיחות של הרב צבי יהודה על המועדים, והתפלאתי, חשבתי שהוא ידבר על הימים האלה, הוא ידבר על שנאת חינם, אהבת חינם, לא. הוא מחדיר אותנו יותר עמוק. ואומר על מה עבדה הארץ, שאלה שרק הקדוש ברוך הוא ידע לענות. לא הנביאים ולא החכמים, כי זו הייתה שאלה מהשורש הכי שורשי שיש. על עוזבה מתורתי, אבל היו בני תורה, שלא ברחו בתחילה. מה הכוונה? שלא ידעו להגיע לתורה מן העם. אנחנו יודעים שהתורה שלנו היא התורה של עם, עם קדוש, בנים אתם לשם אלוקיכם. והיום אני חושב שצריך לנוע לאור קריאתו המופלאה של הרב קוק, לנחמת ישראל. בשבת בעזרת השם כבר מחכים לשבת הזאת, לשבת נחמו. עברנו ימים קשים, עוברים ימים קשים, להיפגש עם שבת נחמו. הנה אנחנו, קרא עליי מועד. אנחנו מועד של... היום הזה הוא יום מועד. ואני חושב שהוא כבר מועד. מה זה, להיות פה זה מועד, אבל עוד לא, עוד חסר, עוד רוצים, עוד צריך. אבל... בשבת נחמו, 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 מי אומר רב קוק, זה צו הדור, לנחם את העם, לספר לו כמה זה עם גדול, כמה לקחה כבר כפליים בכל חטאותיה, והגיע העת. והמקום הזה, העם גדול והמקום הזה גדול, שמסתכלים כאן אל שריד בית מקדשנו, אי אפשר שהלב לא יכול שלא להתמלא ברגשי רצון, כמיהה, שהמקום הזה באמת יהפוך להיות הר, שאליו נושאים את עיניהם גם כל העם, עם ישראל, וגם כל עמי העולם, כי זה באמת מהותו של המקום הזה. ממש ככה. תודה רבה לך, כן, בעזרת השם. תודה. נאחל לכל עם ישראל בשורות טובות, נאחל לעולם כולו, שיסיר השם מאיתנו את המגפה, את מגפת הווירוסים, את המגפות התרבותיות שרוצות לכפור בעם, במשפחה, בחיים, לחזור לנורמליות, לטבע, לאור. לאהבת החיים, לאהבת ישראל, אמן. לאהבת ירושלים. אמן. תודה רבה לך, הרב גבע רב, אלוף משנה במילואים, ראש מבצע, פנים אל פנים, זה עדיין מבצע, 15 שנים אתה במבצע, ממשיך את המבצע ומתחבר ללבבות. תודה רבה. כל טוב. תודה. אנחנו כאן בערוץ 20, משדר מיוחד, רחבת הכותל המערבי בירושלים. אנחנו נזמין אתכם לראות קצת את המראות של הכותל המערבי, של המקוננים שבוכים על שריד בית המקדש, 1952 שנים אחרי, עם ישראל יודע לזכור ולבכות, קמה, מתפלל ומקונן. אנחנו כאן עם המראות האלה במשדר מיוחד, כאן בערוץ 20.
נשמעות באוזנייה. אמרתם לו שיש מבזק בעוד שבע דקות, בעוד שש דקות? אמרתם לאבי באוזנייה? ערוץ 20, אנחנו במשדר מיוחד כאן מרחבת הכותל המערבי בירושלים. אנחנו רואים את מראות הכותל המערבי כאן מאחורינו, רואים את המקוננים, רואים את האנשים שיושבים על דרגשים נמוכים. הדרגשים האלה הוכנו כאן מבעוד מועד כדי לאפשר לאנשים לשבת במרחקים של 2 מטרים אחד מן השני, וגם את אמירת הקינות שנאמרת כאן בנוסחים השונים, בנוסחי העדות השונות. כל עדה ועדה יש לה את ספר הקינות שלה, את הדרך שלה שבה היא מביאה את הכמיהה שלה אל בית המקדש ואל הבנייה המחודשת שלו, בניית בית המקדש השלישי. חוות הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו, בימים כאלה, ימים שבהם אפשר לומר פחות אפשר להתקרב אחד לשני, אבל הלבבות מחוברים להם יחד. בואו נראה קצת את המראות, מראות הרחבה, רחבת הכותל. ערוץ 20, ליל תשעה באב, שידור מיוחד מכאן מרחבת הכותל המערבי. מצטרף אלינו הרב סולי אליאב, מנהל הקרן למורשת הכותל, קרן שעושה רבות ונצורות כדי שהמקום הזה ימשיך להתנהל גם בשגרה, אבל גם בשגרת הקורונה. אנחנו ראינו את ההערכות שלכם, הרב סולי אליאב, הלילה, מרשימה מאוד, מיוחדת מאוד, וגם לא פשוטה למי שרואה את רחבת הכותל בכל שנה בתשעה באב עם המוני בית ישראל, לראות כאן את המתפללים הבודדים שהורשו להיכנס, זה בהחלט מראות לא פשוטים. בהחלט. השאיפה שלנו, גם כשהקורונה בעצם, מה שנקרא, סגרה את הרגליים ופתחה את הלבבות. והרעיון שלנו זה להגיע לכל לב יהודי בעולם. ודווקא בזמן הזה, עם כל הצער כותל בעצם ריק יותר מכל תקופה, אנחנו מנסים באמת להגיע לכל בית במשדרים, בסיורים וירטואליים, בתפילות, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו למעל 5 מיליון חשיפות, וזה נפלא. כן, עם ישראל לא יכול להגיע לכותל המערבי, אבל הוא יכול להתחבר באמצעות הקולות והתמונות בעיקר. נכון. זה מה שהכינה לנו המדיה האלקטרונית, נכון. ומאפשרת לנו בימים האלה. וזה חשוב, המון אנשים שהיו צריכים רפואה, ביקשו שנתפלל עליהם כאן ושלחו את השמות שלהם, וגם אנשים שנולדו להם ילדים ורצו שכאן ניתן את השמות. אז גם את זה עשינו. אנחנו מנסים באמת להנגיש את הכותל בכל דרך לכל אדם, וזה אתגר בהחלט מורכב, אבל ברוך השם, רואים ברכה בעמלנו. כן, בהחלט רואים ברכה בעמלכם. אתה יכול לספר לנו קצת מה הולך להיות כאן ביממה הקרובה? אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד אנשים שרוצים להגיע לכותל המערבי. בעצם האוטובוסים לא יכולים, לא כל כלי התחבורה יכולים להגיע לכאן. גם אוטובוסים, אני מבין, שעוצרים אותם באזור שער שכם על מנת לוודא שקבוצה יצאה, קבוצה נכנסת. איך נערכים ביום כזה? נכון, אז הערכות מערכתית, גם של אגד וגם של המשטרה וגם של כל מערך התנועה ושלנו. מצד אחד, חילקנו את הכותל להמון מתחמים. אנחנו מבסטים את המתפללים שיכנסו לכל מתחם ומתחם, ואנחנו צופים שבמהלך הלילה זה רק ילך ויגבר, לקראת מחר סוף הצום.
אנחנו רוצים מיד להתעדכן איתך, הרב סולי אליאב, באמת, הקרן המורשת הכותל המערבי, לגבי מה שהולך לקרות כאן ביממה הקרובה. אנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים רוצים לדעת איך להיערך ולהגיע לכותל המערבי. כאמור, אנחנו כאן ברחבת הכותל המערבי בירושלים, שריד בית מקדשנו. מיוחד מאוד להיות כאן בלילה הזה, בכל שנה ושנה, בפרט בתקופה הזו, שבה רק 1,000 מתפללים הורשו להיכנס לכאן לרחבת הכותל המערבי, כדי לקונן על חובן בית המקדש. אנחנו רואים כל הזמן את המראות מרחבת הכותל, ושומעים גם את הקולות, את קולות אמירת הקינות שימשכו כאן עד מחר בשקיעת החמה. נמצא לידינו רב סולי אליאב, הקרן למורשת הכותל, מי שמארגנת בכל שנה את העלייה לכותל המערבי, את סידורי הכניסה למקום, ואנחנו יודעים ששמענו קודם לכן לפני המבזק רב סולי אליאב את העובדה שמאוד קשה השנה להתמודד עם מה שאנחנו עוברים, הקורונה, עם הקפסולות. אתם מחלקים את רחבת הכותל בחלוקה מיוחדת, מאפשרים לכמות מצומצמת שאנשים להיכנס. איך בכל זאת מתמודדים בתקופה הזו, ומה מה צפוי לנו במהלך היממה הקרובה? נכון, אנחנו חילקנו את רחבת הכותל, גם את הרחבה התחתונה וגם את העליונה, למתחמים, לגברים ולנשים. ומה שיצרנו כאן זה שבעצם יש 1,000 איש, אבל בעת ובעונה אחת. זאת אומרת שהחלק הראשון הגיע לתפילת ערבית וקינות. עכשיו אלה יוצאים ונכנסים עוד כאלה שיהיו פה למעשה חלקם כמעט עד הבוקר, חלקם יתחלפו. אחר כך יבואו לתפילת שחרית לנץ. מיד לאחר מכן קינות, כמעט הצהרי היום, והשיא יהיה לקראת סוף הצום. זאת אומרת, אנחנו צופים שמחר בסביבות השעה 6, הכותל יהיה מלא. אנחנו גם הודענו בתקשורת שנהיה חייבים לבסט את הנכנסים לכותל המערבי, ומיד בסוף הצום אנחנו מחלקים מאפה ושתייה, וכך אנחנו מתמודדים עם התקופה המורכבת הזאת. מצד אחד, אין ספק, כואב הלב, הרבה פחות אנשים מגיעים. מצד שני, לראות את הנחישות של האנשים שלא מוכנים להפסיד את החוויה הזאת של לשפוך שיח במקום שהוא שער השמיים, זה בהחלט מעורר התפעלות. בהחלט. אנחנו יודעים שבמהלך השנה כולה אתם דואגים כאן לאפשר לאנשים לקיים גם את הטקסים הדתיים, את האירועים הדתיים, את הבר מצוות, את התפילות, את הגעה של החתנים והקלות שמגיעים לכאן כדי להתפלל לפני חתונתם. איך הדברים מתבצעים הלכה במעשה עכשיו, בימים האלה, בימי הקורונה? תראה, האמת היא שימי הקורונה זה דבר שהוא משתנה. זאת אומרת, בשלב מסוים היה מותר רק 10 אנשים. אחר כך בחופה 20 אנשים. אנחנו מנסים להתאים את עצמנו כל פעם למה שמשרד הבריאות מורה, ואנחנו מעמידים לטובת הקהל, לכל אירוע או לכל טקס, את כל מה שהקהל צריך. ובעיקר מה שלא פסק, זה נושא הבר מצוות. אנשים מגיעים לבר מצוות, וגם משפחה מקבלת מתחם, אחר כך הם בעצם מקבלים שולחן, פותחים אותו, כדי שיהיה גם כיבוד. אנחנו מנסים ללוות את הבאים לכותל, ביחד לצרכים שלהם. זה יכול להיות גם חלקה. זה יכול להיות גם קבוצות שמגיעות הנה לרחבת הכותל, אפילו עדיין כדי לסייר עם מדריכים ומורי דרך. זאת אומרת, אנחנו מחלקים מים בימים החמים האלה. השאיפה שלנו זה שאדם שמגיע לכותל בעצם ירגיש את כל החום והאהבה והידידות שיש לנו, שאנחנו רוצים לארח אותו במקום הזה. בהחלט. והדברים האלה עדיין נמשכים למרות התקופה הזאת. אפשר לקבל מענה. יש אגב כתובת שאליה אפשר לפנות ולקבל בה את המענה לדברים האלה? בהחלט. יש לנו מוקד, שהמוקד הזה יש בו תלפניות, מכוונים את הקהל. אני חושב הכיסופים, הייתי אומר, ההרגה, הקשר למקום הזה, דווקא בקורונה, אולי הוא לא מתגלה בכמות, אבל הוא מתגלה באיכות של הקשר. אנשים מוכנים גם לחכות בתור עד שיגיע המקום שלהם להיכנס למתחם. לעתים נשים רוצות להגיע אפילו לגעת בכותל דקה שתיים ולחזור הביתה.
זה, כמו שאמרתי, זה דבר נפלא. לראות שאנשים מרגישים שלמקום הזה יש קשר מיוחד, זה דבר שאנחנו עובדים עליו המון, ובאמת שמחים, שמחים לגלות שלעם ישראל יש קשר חי למקום הזה. בהחלט. תודה רבה, הרב סוליליאב, על הדברים. אנחנו בהחלט מאחלים לכם שתמשיכו עם הרבה כוחות, גם בתקופה הזאת, להמשיך בעבודה המסורה הזו למען עם ישראל. תודה. תודה לכם. תודה רבה. תודה. אנחנו כאמור כאן במשדר שלנו, רחבת הכותל המערבי, אתם מוזמנים לראות את מה שקורה ברחבה, רחבה למטה, שהיא מלאה במתפללים עד כמה שניתן בתקופה הזו, בתקופה המיוחדת הזו. תקופה שבה אנחנו עדיין, כמו ששמענו כעת, לא מורשים להגיע לכאן אלפים, אבל בכל זאת, מי שמורשה להיכנס לכאן עושה את זה בהתרגשות רבה. את קולם של המקוננים, את כל הקינות של העדות השונות, הספרדים, האשכנזים, התימנים, העדות המרוקאיות, כל עדה והקינה והדרך המיוחדת שלה לקונן על בית המקדש, ובוקע ועולה באוזנינו, בהחלט מרגש מאוד בלילה הזה, ליל תשעה באב. מצטרף אלינו הרב יצחק כהן, הרב יצחק כהן מתושבי הוותיקים של ירושלים שבין החומות. לילה לא פשוט, ליל תשעה באב, כשמדברים כאן על חורבן בית המקדש השני, שעדיין לא נבנה, ואתם חווים את זה ככה יום ביומו כאן, התושבים. זה נכון, אבל אני חושב, מי שמתבונן, גם בפנים של האנשים, וגם באווירה בכלל, אמא שלי תמיד אומרת, שבגלות, כשהם היו בטוניס, בג'רבה, אז שלושת השבועות זה היה ממש כאילו מתום מוטל לפניו, וליל ותשעה באב, וליל תשעה באב זה היה נורא והיום. אבל אני אומר שזאת לא התחושה פה בירושלים. על אף החורבן, קורה פעם משהו גדול וענק, ואי אפשר להתכחש לכך, מה שקרה המדינה ומהניסים המופלאים שלה, אז עם כל הקושי, וזה קושי, אבל האור שבוקע מן האנשים, הוא נותן לנו ממד אחר למה שקרה אפילו. צריך לציין בהקשר הזה, דיברנו קודם על החורבנות הכלליים וגם הפרטיים, על הכאב הכללי והכאב הפרטי. אתה באופן אישי חווית גם כאב פרטי, שקלת את בנך, בישיבת מרכז הרב, בטבח הנוראי שאירע שם. אתה מרגיש בלילה הזה, כשכל עם ישראל בוכה, אתה מרגיש שיש פה גם באמת חיבור גם לכאב פרטי? יש איזושהי דרך להתחבר לכאב פרטי? כאב פרטי זה כאב פרטי, הקושי הוא קושי. אבל תמיד, בעיקר בגלל שזה היה פיגוע של טרור, אז הכאב הפרטי הוא ממילא הופך להיות כאב כללי. גויים, ערבים, רוצחים, שאומות שלמות מזדהות עם מה שהם עשו, רצו לפגוע ביהודי, אגר פה בירושלים, לומד במרכז הרב. אז אף על פי שהכאב הוא כאב פרטי, זה ודאי מתמזג עם הכאב הכללי, עם מה שקורה לנו כאומה, לכן כמובן יום ד' באייר הוא גם יום הזיכרון שלנו, כי זה כאב כללי. והייתי רוצה לומר שבקשר לזה, שכמו שאני רואה את הגודל של התקופה הזאת, של הניסים הגדולים, וזה מביא להמון נחמה, גם בהקשר לחורבן בית המקדש, אפשר אגב להוכיח את זה, זה לא מהמקורות, זה לא בדברים של מהבטן, אפשר להוכיח את הדברים הללו. אז גם בהקשר לכאב הפרטי שלי, אז העובדה שזה היה בתוך מאבק ובתוך מלחמה שאנחנו חווים עכשיו, ואגב, בכל התורה כולה, בכל התנ"ך כולו, לעולם לא הוזכרו כמה נהרגו כאשר ניצחנו. ניצחונם של ישראל, ניצחון האומה, והפרט עם הכאב שלו מתפזק בניצחון, וזה הופך להיות למשהו אחר. אז בהחלט כך אני מרגיש, עם הכאב הפרטי, את
המשמעות הגדולה של המצוות הכללית, ושם אני נמצא גם בקשר למשקרה בבן שלי. כן, הדברים לא פשוטים. אנחנו זוכרים גם את אותו טבח נורא, זוכרים את אותם מראות, אבל עם ישראל יודע גם להתנער ולקום מהאפר, יודע גם לחוות את הכאב, כמו שאנחנו רואים כאן בלילה הזה, ואולי דווקא מתוך חוויית הכאב ומתוך היכולת שלו לזכור את העבר כל כך טוב, אולי יותר טוב מכל עם אחר, הוא גם יודע להתנער מהאפר ויודע גם להקים, לקומם ולהביא לידי כך שיש גם הרבה בניין. איך עושים את זה הלכה למעשה? קודם כל זה המציאות, אבל אני חושב, אני רוצה לומר משהו שאולי לא שמים לב אליו, מהמקורות שלנו, גמרא מסכת מכות דף כ"ד עמוד ב', זו גמרא מאוד מוכרת, שרבי אליעזר, רבן גמליאל, יהושע, רבי עקיבא, הגיעו להר הצופים, שם הם ראו שיוצא מתוך קודש הקודשים, שואל יוצא מבית קודשי הקודשים. כל הרבנים שם הם בחו, ורבי עקיבא היה מצחק. הוא שאל אותם, למה אתם בוכים? אמרו לו, למה אנחנו בוכים? קטסטרופה מולנו. אמר רבי עקיבא, לכן אני מצחק. למה אני מצחק? כי יש לנו שני נבואות. יש נבואת אוריה. שם הוזכר, נדמה לי שזה ברמיה מובה. שירושלים תחרב, תהיה במות יער, קטסטרופה נוראית. ויש נבואת זכריה. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש איש משענתו בידו ברוב ימים, וילדים וילדות משחקים ברחובותיה. אמר רבי עקיבא, עד שלא נתקמה נבואת אוריה, לא ידעתי אם תתקיים נבואת זכריה. עכשיו שהתקיימה נבואת אוריה, בידוע שתתקיים נבואת זכריה. צריך לשאול שאלה קשה מאוד. אגב, את החכמים אמרו לו, רבי עקיבא נחמתנו. ויש שאלה קשה מאוד. רבי עקיבא מצפה שתתקיים נבואת אוריה, דהיינו חורבן טוטלי של ירושלים, טוטלי. ומה הנחמה שלו שתתקיים נבואת אוריה? נבואת זכריה, ומה נבואת זכריה? עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש איש משענתו בידו, ברוב ימים, וילדים וילדים, וילדים וילדות משחקים ברחובותיה. מה הנבואה הזאת אומרת? היא מדברת על שיש, יהיו כאן בתי אבות, יהיו כאן גני ילדים. נו, באמת, רבי עקיבא, חורבן טוטל. ואתה מתנחם במה? בילדים וילדות משחקים ברחובותיה? וזקנים וזקנות? הוא לא דיבר על בית מקדש, הוא לא דיבר על תפארת מופ... דיבר על דברים של החיים, שאנחנו מכירים אותם היום. אבל האמת היא שמי שמסתכל שם פרק ח' בזכריה, רואה שם זו פרשה סתומה, זה סתום. אבל להמשך הוא אומר הכל. אני אצטט טיפה, לא באופן מדויק את הפסוק, אבל את התוכן. ויאמר השם לשיר את העם הזה, היפלא בעיניכם הדבר הזה, גם בעיניי ייפלא. הקדוש בעצמו, הקדוש ברוך הוא בעצמו, שעליו נאמר לו ייפלא מהשם דבר, הוא בעצמו יתפלא משיבת עם ישראל לארצו, וישוב ויקים פה גני ילדים ובתי אבות. מי שחושב שאחרי 2000 שנה שרדפו ורמסו אותנו, וכל הגויים ניסו במסעות צלב ובמלחמות ליישב את המקום הזה, אז בגלות אנחנו רמוסים, פה כולם רוצים ליישב את המקום הזה. ולבסוף יהיה מצב שילדים וילדות משחקים פה, ילדים וילדות מבני בניו של הקדוש ברוך הוא, הם שישובו הנה ויבנו את המקום הזה, זה פלא לא נורמלי. אנחנו בתוך הפלא הזה. ולכן אנחנו בתוך הפלא הזה, נראה לי שאנחנו יכולים גם כן ככה, קצת לחייך, אפילו בתשעה באב. כן, דברים האלה בהחלט קרובים לליבנו. אנחנו יודעים, אולי בהמשך אנחנו נוכל לראות גם את התמונות, שלא רק בכותל המערבי, הרב יצחק כהן, מקוננים על חורבן בית המקדש, אלא במקומות נוספים ברחבי הארץ, יהודים יותר ויותר מתחברים ליום הזה. אם בעבר חשבנו, אולי היה מי שחשב, שהיום הזה הוא יום פרטי של אולי ציבור דתי וציבור חרדי, שסביבו רק יש את תשעה באב, אנחנו רואים עכשיו, הרב יצחק כהן, את התמונות מתל אביב, מכיכר דיזינגוף בתל אביב. שם הלילה הזה ישבו גם כן מאות אנשים על הארץ בכיכר דיזינגוף,
כשהם מבכים את חורבן בית המקדש. אם רואים מצד אחד את הכותל המערבי ומצד שני את כיכר דיזינגוף, כששני הכיכרות האלה, כששני המקומות המיוחדים האלה, בפרט הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו, אבל גם עיר אומה מאדם, העיר העברית הראשונה, שיושבים בה ומבכים בה על חורבן בית המקדש בלילה הזה, אכן רואים חיבור עצום ונשמתי בעם ישראל. כותל מערבי וכיכר דיזינגוף, שני מקומות שיכולים לבטא אולי יותר מכל הרב יצחק כהן, את החיבור ללב היהודי שמתחבר לו בלילה הזה. אגב, רק נגיד תודה לתנועת אורות ברשותו של ישראל זירה, שהעבירה לנו את התמונות האלה, שמארגנת את אירוע הקינות הזה בכיכר דיזינגוף. זה החיבור, חיבור של עם ישראל בין שני מקומות שלכאורה רחוקים זה מזה, אבל הנה, בליל תשעה באב עדיין קרובים אחד לשני. בקשר לקינות האלה שנערכות עכשיו פה בכיכר דיזינגוף, אני רוצה לומר משהו שיחבר אותנו בין המקום הזה, שפה זה הגל של שיבת תשע תורה. אני לימדתי פה בישיבה הזאת, בישיבת תשע תורה, באיזשהו שלב החליטה הישיבה לרדת לתל אביב, וכדי שהתורה תהיה גם בתל אביב, יש תורה ברוך השם בתל אביב, אבל גם הם רצו להיות שותפים, וגם אני ירדתי ללמד בישיבה הזאת, זה נקרא ישיבת לב תל אביב, אגב, גם השם הבן שלי, שיר לנריה, והתלמידים שלנו בטוח 100%, הם משתתפים עכשיו באותם קינות בכיכר דיזינגוף, הם מאוד שותפים לכל הפעילות של תנועת רות, ככה שם, ויצא לנו שפה בישיבת אש התורה, השלוחה שלה בתל אביב, מצד אחד משתתפת פה שם בקינות, ומצד השני אני שמלמד בישיבה, נמצא פה בירושלים ומתחבר לנו, מתחברת לנו אש התורה עם הכותל ועם הקינות שם בתל אביב. ולא רק המקומות מתחברים, גם עם ישראל כולו מתחבר. דיברת קודם על האחדות הגדולה הזאת, ועם האחדות הזאת אפשר לבנות את הקומה שכולנו מחפשים. אמרנו שמתוך אהבת החינם, מתוך הקשר האמיתי בין חלקי העם שלנו, באמת אפשר לראות את הברכה הגדולה הזאת. הרב יצחק כהן, אתם ממשיכים לפעול כאן ברובע היהודי, גם לא ברובע היהודי. אנחנו שייכים לכל ירושלים. במקרה הרובע שבו אני גר, הוא לא נקרא רובע היהודי. אני גר בעיר העתיקה בירושלים, זאת השליחות שלנו, ולכן אני שם. אתה ממשיך להיות שם, ואנחנו בהחלט מודים לך על הדברים. תודה רבה שהיית איתנו. ואנחנו רק מקווים לבשורות טובות. אמן. ושמחות. תודה רבה. ערוץ 20, שידור מיוחד, רחבת הכותל המערבי בירושלים. אנחנו רואים את הקולות, רואים את המקוננים על שריד בית המקדש, על חורבן בית המקדש שלנו. ובאווירה הזו, האווירה המיוחדת הזו של ליל הקינות, אנחנו רוצים קצת לדבר על מהותם של הקינות האלה, המהות של הספר הזה, ספר הקינות, שיש בו אכן את החורבן של בית המקדש, אבל יש בו גם הרבה תקווה וציפייה לעתיד, כשהספר הזה באמת נבנה נדבך על ידי נדבך במהלך השנים, גם בגירוש ספרד, גם במוראות תרפ"ט, בכל האירועים שעברנו כולנו, בכולם נשאר לנו קינות. אגב, בלילה הזה אנחנו גם מקיימים את מנהג סיומי המסכת, על פי חסידות חב"ד, על פי המנהג שהנהיג הרבי זכר צדיק לברכה, מנהג חב"ד, ולקיים במהלך כל תשעת הימים את מנהג סיומי המסכת. אנחנו רואים כעת את התמונות, תמונות של סיומי המסכת של חב"ד שמתקיימים, סיום מסכת עולמי שמתקיים ממש ברגעים אלה, בשעה זו, בכל העולם, כאשר הוא מועבר באמצעות הזום. השנה כאמור קשה לקיים את סיומי המסכת בקיבוץ של מתפללים, הדברים מתקיימים כאמור באמצעות הזום, סיום המסכת העולמי. הנה, נראה את הדברים. כן, סיום מסכת על פי מנהג חב"ד. אנחנו רוצים לומר, לקדם בברכה את סולי בסוק. דואל בסוק, כן. שנמצא איתנו כאן, ומביא לנו את ספר הקינות המבוארות לתשעה באב. אתה קראת את הקינות כבר הלילה הזה. אז דואל בסוק, בוא תספר לנו קצת על מה שאתה חווה כשאתה קורא את קינות בלילה הזה, ליל תשעה באב.
ואנחנו יודעים שיש בקינות מאוד מאוד מפורסמות שמותירות רושם מאוד עמוק בלבבות כשקוראים אותם. טוב, אני אגיד כמה מילים על מגילת איכה שקראנו הערב, קינות עיקר הקינות זה מחר. יש שם ביטוי שחוזר 16 פעמים, מי ששם לב, ראה השם והביטה, ראה השם והביטה, הקשיבה. ובעצם הוא אומר, אתה לא רואה אותנו, אתה לא שומע אותנו. במילה אחת, זה הסתר פנים. זאת התחושה שמגילת איכה מבטאת. ובעצם מה שאנחנו קוראים זה תראה אותנו, תביט אלינו, תשמע אותנו. יש פה בעצם זעקה לדיאלוג. אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים שהוא יגיב אלינו. ובעצם, זה בעצם הציפייה לבניין המקדש. זה ציפייה לדיאלוג. קרבת אלוקים, אנחנו מדברים, הוא שומע. הוא מדבר, אנחנו שומעים. הנבואה והתפילה, התפילה והנבואה. לחדש את הדיאלוג. ובמובן הזה, מגילת איכה מתכתבת עם שיר השירים, שזה גם כן הכמיהה לדיאלוג, לחזור לדיאלוג. הוא והיא, היא והוא. אבל אם אתה מסכים, אני רוצה להגיד משהו על שאלה שמעסיקה הרבה אנשים ומדברים עליה הרבה בימים האלה. איזה צעד אנחנו צריכים לעשות כדי לקדם את בניין המקדש? הרבה אנשים שואלים ומדברים על זה, ויש איזה ויכוח לוהט בעניין הזה. יש עמדה שנקרא לה אקטיביסטית, שאומרת, צריך לעלות להר הבית, צריך לבנות שם בבית כנסת, וככל שיותר יהודים יעלו בבית כנסת, בסוף נבנה שם את המקדש, ונוציא אותם, וככה, וזה מה שצריך לעשות. וצריך לבנות את הכלים, וצריך להכין את הבגדי כהונה, וצריך להתעמד על קורבן פסח וכו'. זה עמדה אחת. ויש עמדה אחרת שאומרת, אוי ואבוי, קראת, זה מחוץ לתפיסה שלנו, זה מעבר. אז מה צריך לעשות? אז אתה שואל אחד כזה, אז מה צריך לעשות? צריך ללמוד תורה, צריך להתפלל, לתקן את המידות, לחזק את הקדושה, זה התשובות. עכשיו, שתי הקבוצות האלה, צריך לשאול אותם את אותה שאלה. בעצם, הרי כבר היה בית מקדש, היה בית שני. האם אנחנו מתגעגעים לבית שני? בית שני נחרב לפני 2000 שנה. כל הציורים וכל התיאורים במסכת מידות, במשנה ובתלמוד, זה תיאורים של בית שני. האם אנחנו מתגעגעים לבית שני? התשובה היא לא. אני חושב שכל אחד יסכים איתי, בגלל שבית שני לא שרתה בו שכינה. לא הייתה בו שכינה. לא היו אורים ותומים. לא הייתה נבואה. לא הייתה שכינה בבית שני. אנחנו רוצים, מתגעגעים לבית שלישי. אז זה לא מספיק שנעשה צעדים מעשיים ונבנה. אוקיי, נבנה, אני לא מתנגד. אני לא אומר את דעתי. עולים, בונים, מארגנים ציוד, בגדי כהונה, אימונים. אני לא אומר מילה אחת נגד זה. אבל זה לא מספיק. כי האם אנחנו רוצים לבנות מחדש את בית שני, שכשהוא נחרב יצא בת קול, בית חרוב החרבת? זאת אומרת, בניין בלי שכינה? לא, אנחנו מתגעגעים לבית שלישי. אבל בית שלישי, אז אנחנו צריכים לשאול באמת את השאלה, איך אנחנו מקדמים את השראת השכינה בישראל? וזאת השאלה האמיתית. וזה כנראה תשובה קצת יותר עמוקה. זה לא מספיק ללמוד תורה ולהתפלל ולתקן את המידות ולהקפיד על קיום המצוות ודקדוקיהן. נדרש עוד משהו. כי כאשר פרחה הנבואה, פסקה הנבואה, פסקה השראת שכינה, קרה איזה דבר מאוד מכאיב לתורה. התורה הצטמצמה בדלת אמות של הלכה. הלכה. מצוות ודקדוקיהן, ודקדוקי דקדוקיהן. וזה מה שהתרגלנו כ-2500 שנה מאז חורבן בית ראשון. וזה כמובן צריך להישאר איתנו, התורה,
והמצוות וההלכה. אבל מה שחסר לנו זה עבודת השם במישור של הרגש, החוויה והדמיון. זה כביכול מחוץ לעולם של עבודת השם. אבל השראת שכינה, הנבואה, הזיקה בין מעלה למטה, הדיאלוג, הוא חייב להיות מקושר גם לרגש, החוויה והדמיון. אדם שאין לו את זה, הוא נכה רגשית. אבל אתה לא יכול להיות נכה רגשית מבחינה רוחנית. איך אנחנו, דואל בסוק, יכולים היום לחוש את החוסר שלנו, החסר הזה הגדול שיש לנו, כשאנחנו אומרים בית מקדש, כשאנחנו אומרים שכינה, כשאנחנו אומרים רוחניות, קדושה, אנחנו חיים חיים מאוד שוטפים, כולנו עסוקים ביום יום, אם זה בפרנסה, אם זה בצרכים הקיומיים היומיומיים, אם זה בשאיפות מטריאליסטיות כאלה ואחרות. כל הדברים האלה נראים לנו לרגע תלושים מהמציאות, לפחות מהמציאות של היום, אותה מציאות שאתה מדבר עליה, שאנחנו צריכים לשאוף אליה, מציאות שכל כולה אפופה קודש, אפופה בית מקדש. אנחנו נוכל כעם לעבור במעבר חד מנקודה אחת של נקודה של, נאמר לזה, של חומר, של מטריאליזם, לנקודה שנייה, של נקודה שכל כולה היא שאיפה של קדושה ורוח. כן. אני לא חושב שהכל זה חומר והכל זה מטריאליזם. אני חושב שכל בן אדם הוא מורכב מחומר ורוח, וכל בן אדם חש איזו תנועה מתמדת בין הצד הזה לבין הצד הזה, וכל בן אדם מנסה למצוא איזשהו איזון בין הכוחות השונים שלו. אבל אני חושב שהמפתח זה באמת נקודה של הקשבה. אנחנו צריכים לשתוק קצת ולהקשיב. אנחנו עסוקים בלהופיע, בלהחצין, בלדבר, בלהראות. זה תרבות שלמה. ואנחנו צריכים קצת למצוא את הרגע של השקט. בן אדם ברגע שהוא נכנס לבד הביתה והבית שקט, מדליקים את כל המכשירים כדי שיהיה קצת רעש. בן אדם נכנס לאוטו, מדליק את כל המכשירים כדי שיהיה קצת רעש, גם את הרדיו וגם מיד מתקשר בפלאפון, ואם לא התקשרו אליו אז הוא מתקשר למישהו אחר. קצת שקט, קצת רוגע. במובן הזה, עם כל הכאב והצער העולמי, משהו בקורונה החזיר אותנו קצת פנימה, קצת לבית, קצת לשקט, פחות המוני, פחות אינטראקציות בין אישיות. רגע, עצור רגע, מי אני? מה אני? מה זה המשפחה בשבילי? זה שאלות בסיסיות, שאלות מפתח, שמהם אפשר וצריך להתקדם הלאה. כשאתה רואה את עם ישראל יושב על הארץ, בוכה על חורבן בית המקדש, 1952 שנים אחרי, אנחנו יהודים, אנחנו מבינים את זה. מגיע לפה אדם, בוא נאמר, מארץ זרה, מסתכל על הקבוצת היהודים הזאת שנמצאת על הארץ עם נרות, יושבת לה ומקוננת ובוכה. אנחנו, מה אתה יכול לחשוב אולי? מה הוא חושב לעצמו? איך מתייחסים אלינו? אני לא חושב שאפשר להבין את זה בצורה רציונלית, אבל אפשר להבין שיש פה משהו שהוא מעבר. משהו שהוא מעבר, זה אפשר להבין. זה כמו יום כיפור, פתאום דממה, פתאום שקט, כל הכבישים מתרוקנים, אבל רוב האנשים לא מזהים את עצמם כדתיים, אבל יום כיפור, זה כמו ברית מילה. פתאום, איך עושים דבר כזה לילד? יש משהו שהוא מעבר. ואני חושב שכמו יום כיפור, כמו ברית מילה, ככה הצער הזה שרואים פה על החורבן, גם אם אתה לא מבין את זה, אתה מבין שיש משהו שמעבר לדברים שאתה יכול להבין. אתה יכול להבין יהודי שבוכה בדמעות של איש בלילה כזה? מאיפה זה בא? מאיזה מעיין נובע הבכי הזה? ומה קורה עם אדם שמרגיש שאין לו את המעיין הזה, שהוא קצת יבש?
הוא לא ממש מרגיש שהוא יכול לבכות. האם חסר לו משהו או ש... אני חושב שהבן אדם, אני רוצה להגיד פרדוקס, בן אדם שבוכה בדמעות על החורבן, יש לו כנראה בפנים בית מקדש קטן. בלבבי משכן אבנה, ואש יוקדת שם, של האש הקורבן. ולכן הוא בוכה, כי יש לו את המקדש הזה בעצם בפנים. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז השכינה נמצאת בתוכו. והאדם שלא חש, הוא צריך, אני אומר, הוא צריך לשאול את עצמו על הדיאלוג שלו עם עצמו. כי בן אדם שמקשיב לעצמו, הוא מקשיב גם לקדוש ברוך הוא. התשובה הראשית, שהיא מאירה את המחשקים מיד, שישוב האדם אל עצמו, ומיד ישוב אל האלוהים. אז אם בן אדם שואל את עצמו, למה אני לא מרגיש זיקה למשהו שמעבר? למה אני לא מרגיש קשר? הוא צריך לשאול את עצמו, האם אתה מרגיש זיקה אל עצמך? האם אתה קשור לעצמך? האם אתה קשוב לעצמך? כי כל השם הפנימי דובר מתוכנו. האדם יקשיב פנימה, הוא ישמע את כל אלוהים דובר אליו. את אותו קול פנימי. אנחנו רואים פה אלפי אנשים ששומעים את הקול הפנימי הזה, מתפללים כאן ברחבת הכותל המערבי, בשריד בית המקדש. התפילות האלה יימשכו לאורך הלילה כולו, גם מחר, עד שקיעת החמה, שמענו קודם לכן, כאשר נכנסים לכאן קבוצות בקפסולות, מה שנקרא, כאן לרחבת הכותל, הרחבה מחולקת לקבוצות של אנשים, כשכל קבוצה מתפללת ומקוננת. אנחנו כמובטח רוצים כעת לעבור ולשמוע ולצפות בסיום המסכת העולמי כמנהג חסידות חב"ד, שמתקיים בכל שנה ושנה בתשעת הימים בהוראת הרבי מלובביץ'. בואו נראה את הדברים כפי שמתקיימים היום, סיום השס העולמי. הנה בבקשה. מינן, לא באלמא דן ולא באלמא דעתה. אדרן הלך במסך מאוד קטן ואדרך עלן, דעתן הלך במסך מאוד קטן ודעתך עלן. לא נתנשם מנך במסך מאוד קטן ונתנשם מנן, לא באלמא דן ולא באלמא דעתה. אדרן הלך במסך מאוד קטן ואדרך עלן, דעתן הלך במסך מאוד קטן ודעתך עלן. לא נתנשם מנך במסך מאוד קטן ונתנשם מנן, לא באלמא דן ולא באלמא דעתה. מי רוצה מפניך ולדנוג אליהינו ולהי אביסינו. שתה תורתך ומנוצרים בעולם הזה ותאים בנו לעולם בחנן ובפאפה רמי ובפאפה נחמן ברפאפה, חי ברפאפה, במרי ברפאפה, רפא ברפאפה, רחש ברפאפה סוחה ברפאפה, עדר ברפאפה, דר ברפאפה, ערב נועה תמיון להינו אס דברי סיירו צחו בפיופי יסמך בייס ישראל אנחנו מצצרינו מצצרי חול עמכו בייס ישראל כולנו יודרי שמך ונמי סיירו צחו לשמו מוי ויתך, חכמני מספיסך, חוקי לעולם היא לי. מי לבי תמים בחוקיך למען לא אבוש לעולם לא אשכח פיקודך. כי בום חיסוני ברוך התועד, אינוי למדני חוקיך, אמן, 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 סלו ועיד. מוי דים אנחנו לפונך, עד אינוי אלוהינו ולאי אביסינו. ששמת חלקנו משלבס המדרוש ולא שמת חלקנו משלבי קרנות, שאנו משכימים ומשכימים. אנו משכימים דברי תורה ומשכימים דברים מתהילים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים וקודים שכר והם עמלים ואינם קודים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי עולם הבא והם רצים לבאר שחת. שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ממה ונפתח בך ירצו מפניך ועדינו אלוהי. כשם שעזרת אני לסיים עשר מאוד קטן, כן תעשרים לידכם לעשר תלו ספרים אחרים ומסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. את כל דברי תלמוד תורתך באהבה וזכות כל התנאים והמוראים ותלמידי החכמים והמודלים וזרעי שלא תמוש התורה מפי ומפי זרעי וזרע זרעי עד עולם יתקיים בי מיתעליך אחת תנחה אותך בשוכבך תשמור עליך וקיצותה היא תסיחר כי בועמך וסיבו לך שנות חיים אורך ימים במינה במשמאלה ושל הכבוד אדינוי אויס למו ייתן אדוני ברסמו בשלום וגלם מחדש שמר רבו ועולמו דיבר אוכלות ומאיך וסבי עצמא עבורנו וקרום משיחה וחייכון ומאכון וחייכון בייס ישראל ומאגלו בזמן קוראים ימו אמן יהי שמר רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמי יו יסבור ומשפע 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 ומשפ
ויסדו ויסר למסלול שמן לקודשו בריחו נראי לו מן כל ברכוס וישו וסדו וברכוס ומרס תודה מירון מול מובימו אמן על ישראל ועל רבונון ועל תלמידון ועל כל מון דוסקין בורייסו די ועשו עדיין ודי בכל עשר ועשר יולון ולחוש לומר הבחינו ושלו ולחם מן הכין הרכין וזה נורי מחובר כל המגדם ואני משמעו ואימו אמן יש לומר רבו מן שמה ובכם דומים עליהם על כל ישראל אמן אמן שלום אמרו ויעשה שלום עליהם על כל ישראל ואימרו אמן מה זה טוב ערוץ 20, שידור מיוחד, רחבת הכותל המערבי בירושלים. אנחנו הלילה הזה עברנו בין בית הרב של ספר הקינות, דיברנו על אהבת חינם, דיברנו על החיבור של עם ישראל אל הכותל המערבי ושריד בית המקדש, וגם ראינו את המראות מכיכר דיזינגוף, גם שם הלילה הזה מקוננים על חורבן בית המקדש, קשר מיוחד בין חלקי עם ישראל. דיברנו על שכונת מעלה הזיתים בירושלים, על מה שקורה כאן, ועכשיו אנחנו רוצים קצת לראות את המראות סביב בסיור מוקדם שערכה כאן רעות עודם ברובע הרודיאני. צפינו במראות של אותו רובע שוקק חיים שבו פעלו עם ישראל בתקופת בימי בית שני, עוד לפני חורבן בית המקדש. אנחנו עכשיו נצפה בסרטון המיוחד הזה, שמביא לנו קצת את התחושות מאותם שנים, שנים שלפני חורבן הבית השני. הנה בבקשה. תשמע, יש משהו נורא מרגש בללכת פה בתוך הבתים של הכהנים, בלראות את כל השפע הזה, אבל בועז, הם לא ידעו לשמור, כי זה מלוכלך נורא. האמת היא מצמררת. אם חוזרים ליומניו של נחמן אביגד החופר, הוא מתאר בהתרגשות גדולה כיצד הוא בשלב מסוים בחפירה, הוא הגיע לכמות אדירה של אפר. ואמר לעצמו, למה היא לא נקטה את הבית כמו שצריך? הוא התקדם וחפר, ואז הוא גילה קורות צרופות. הוא ממש מתאר את השמנוניות של עץ, קורות עץ צרופות מן החורבן הנורא של ירושלים. וכשהוא חשף את אותם החדרים, הוא גילה את מה שאנחנו רואים כאן מאחורינו, כלומר מה שנקרא פרסקו. מה זה פרסקו? פרסקו זה טיח צבוע. ואגב, אם היינו הולכים לרומא או לפומפי או לאיטליה, שיטה מאוד מקובלת, היינו מוציאים פרסקאות שכאלה עם תיאורי דמויות. כאן בירושלים, אמרנו על פי שאסור. העיקרון שאמרנו, אין תיאורי דמויות בפרסקאות הללו, פאנלים, דגמים גיאומטריים פשוטים. אבל מי שיש לו פרסקו בבית זה אדם עמיד מספיק בשביל להשקיע עמידים, בזה. אלה אנשים עמידים, הבתים הם בתים גדולים בכל קנה מידה, במקום פרימיום בליבה של ירושלים, וראינו את, את כלי היומיום היפים שלהם, וראינו את רצפות הפסיפס, ואנחנו רואים כאן את הפרסקו. גם את הדוגמאות היפות על הקירות. הפרסקו הזה עבר שריפה, כן? זה לא סתם לכלוך. זה לא לכלוך רעות. הפרסקו הזה נשרף באש הנוראה של החורבן של תשעה באב בשנת 70 לספירה. כן, אז אני יש לי צמרמורת. האמת שגם לי. בועז, מה עוד אנחנו יכולים ללמוד ממה שראינו כאן על החורבן? כי ראינו מקודם ממש את הקורות עצמם, נכון? של העץ השרוף שנמצאו כאן. זאת אומרת, זה לא תיאור ממקום אחר, זה קרה כאן, והאש הייתה גם כן כאן. מה עוד אנחנו יכולים ללמוד על החורבן? מצאו פה עוד דברים? מצאו, לא כאן, בסמוך, מצאו עוד ממצא שהוא מצמרר לא פחות, יד אדם, הוא בצמוד אליה כלי נשק. כלי של נשק, אדם שממש... ממש יד שעבדה במהלך רק אותם... רק היד. כן, יד... אני חייבת לשאול שאלה.
הרי היד הזאת בטח הלכה למעבדה. וכשהיא חזרה, מה גילו עליה? של מי הייתה? עד כמה שאני זוכר, זו הייתה יד של אישה. של אישה? כן. של החמה בירושלים במרד הגדול? שמצא את מותה באירועים האיומים הללו של חורבן ירושלים. שנת 70, קיץ 70. אז מצאנו מזכרת ממנה שאפשר למצוא אותה בבית שנקרא הבית השרוף, שהוא ממש כמה פסיעות מאיתנו, אבל במקום אחר, ומי שיבוא לירושלים יוכל לבקר גם בו ולראות, הוא יוכל לראות את היד? לשמוע את הסיפור הוא בטוח יוכל. לשמוע את הסיפור, את היד. ולראות אפילו קצת פחיות של בוסם מהתקופה שהייתה. זה ממש מפאר לאפר. וכאן ראינו את הקורות השרופות, ואולי קצת משהו על מטבעות של התקופה הזאת? אם כבר אמרנו נשים, mm-hmm. רוני רייך שחקר, הוא גם חפר כאן והוא חקר פנים רבות של הממצא מתוך רוני הארכיאולוג, פרופסור רוני רייך. Mm-hmm. הוא שם לב לכך שיש טיפוסים מסוימים של ממצאים שמאפיינים נשים בממצא הארכיאולוגי, כמו משקולות של פלך. אז אם נסתכל יחד כאן בתערוכה, נוכל לראות משקולות של פלך. מה שבאמצעותם, זה משקולות של פלך? זה מין חפץ שנראה קצת סתמי, חפץ מעוגל, עשוי מחומרים שונים. הוא יכול להיות ממתכת, יכול להיות מזכוכית, יכול להיות מעצם, יכול להיות מאבן. הוא משמש כמשקולת שתפקידה לתת תנופה לפיסת עץ קטנה, אנכית, והתנופה הזאת, התנועה הסיבובית שלה, יוצרת מתוך הצמר, הופכת את הצמר טובה בעצם, את החוט. זו פעולת התביעה של הפיכת הצמר לחוט, שבאמצעותו אפשר להכין בגד או שזאת טקסטיל. שזאת הייתה מלאכה של נשים, צריך להגיד. זו הייתה מלאכה של נשים בכל התקופות, וגם בירושלים של בימיה האחרונים, וכאן בשכבת החורבן מצאו לא מעט משקולות שכאלה, אז כדאי מאוד לבוא כאן ו... להתרשם מהחפצים שבתערוכה. ואז מה קרה לאותם יהודים אחרי שהם יוצאים מכאן, גולים מירושלים, לאן הם הולכים? תראו, חלק גדול מוצאים את מותם בקרבות. אחרים מוצאים את נשבים ומוצאים את מותם בזירה, בקירקוס או באמפיתיאטרון, מול אחד מול השני, מול חיות טרף, כן? כדי לשעשע את הכובש הרומאי. דיברת בעצם על מסעות שעשו איתם בדרכם לרומא, זה היה חלק מהעניין, משחקי שעשועים עם השבועים? משחקי שעשועים בזירה, הכוונה לקירקוס או לאמפיתיאטרון, שם הם מוצאים את מותם כנגד אבל חיות. אבל זה קרה ברומא. זה קורה גם כאן בארץ ישראל, בקיסריה, באזור הכנרת. אבל אני חייבת, למרות שזה קורה גם כן. בכנרת, בוא, אז אני רוצה להזמין אותך, לנסוע איתי רגע לאיטליה, לשער טיטוס, ולראות מה קורה שם לגולים. כן, אנחנו בהחלט ניסע יחד לאיטליה, אבל... אז בוא, עכשיו, בזה הרגע, אנחנו... בוא נסתכל מה קורה בשער טיטוס. תודה רבה, פרופסור בועז ליסו. בוא נראה את זה. בבקשה. רגע, עכשיו, יש לי תוספת מאוד חשובה, אם אמרנו איטליה. אלא אם... תראו. אם את מקצבת את הסגיר שלך לדקה. כדאי שאני אגיד את זה כאן, כי פשוט זה עומד לי על הלשון. כן, אבל השאלה היא איך נחבר את זה אחרי זה. אחרי זה תחליטו, אבל אני אעשה את זה קצר. כי יהיה יותר קצר שאני אגיד את זה מהשאר שתפקחו. אני אעשה את זה קצר, כדאי. אשלב את זה בהקלטה, זה השאלה. מה זה משנה? זה כל המוזרות. נו, כן, קדימה. יוחאי. בהמשך לשאלתך, רעות, כן, זה עובד, מקליט, מצלם. בהמשך לשאלתך, יש לנו עדויות אפיגרפיות, כתובות, מצבות, המלמדות אותנו על גורלם של יהודים שנשבו, הגיעו לאיטליה כעבדים, ולימים הם שוחררו ונקברו קבורה מסודרת. כן, אתם חוזרים אלינו, ערוץ 20, שידור מיוחד, רחבת הכותל המערבי בירושלים. אנחנו יכולים לראות את הרחבה, לראות את מה שקורה כאן ממש מתחתנו. אני חייב לומר שלפני כמה דקות אנחנו ראינו
כמה עשרות אנשים שמנסים ככה בכוח אולי קצת להיכנס לתורך רחבת הכותל. אנחנו רואים את הציבור הגדול שמנסה להיכנס פנימה. הרחבה בעצם מחולקת, אפשר לקרוא לזה לקפסולות מסוימות, כאשר בכל מקטע יכולים להיות עד 19 אנשים, כאשר בחוץ נמצאים עשרות אנשים שמנסים להיכנס פנימה לרחבה. שמענו קודם לכן את סולי אליאב מהקרן למורשת הכותל, שמבקש מאנשים לא להגיע לכאן, לא להגיע לרחבת הכותל בשעות העומס, כי בעצם המשטרה לא מאפשרת להיכנס פנימה. הדרך באמת היא להתחבר לאמירת הקינות, לעשות זה בבתי הכנסת, ואם מגיעים לכאן, וחשוב כמובן להגיע לשריד בית המקדש בתשעה באב, צריך לבוא עם המון סבלנות ובעצם כך לעבור את היום הזה בהרבה אהבת חינם. אנחנו עדים לכך שמאות אנשים מתגודדים בעצם בחלקה העליון של הרחבת הכותל, מבקשים להיכנס פנימה, הדבר לא מתאפשר עד שבעצם יצאו החוצה אותם אלף מתפללים שמורשים להגיע להרחבה. המשטרה ערוכה כאן בכוחות מתוגברים, לא מאפשרת כניסה של יותר מאלף מתפללים למקום, כפי שצוין גם במהלך הימים האחרונים, גם שמענו את זה הערב. ובעצם רחבת הכותל היא מלאה באנשים שיושבים על הארץ, מתפללים, ולאחר שהם יוצאים, נכנסים במקומם קבוצות חדשות של אנשים. המקום הזה מקום מאוד מיוחד. אנחנו נמצאים על גג ישיבת אש התורה ברובע היהודי בירושלים, צופים אל בית המקדש, אל מקום המקדש. בית המקדש אולי שיבנה בקרוב, אבל אנחנו צופים אל מקום המקדש, צופים אל רחבת הכותל המערבי, רואים את המתפללים ואת המקוננים. בהחלט אפשר לומר אווירה מאוד מרגשת ומיוחדת. גם בצל הקורונה ראינו את הרחובות המובילים אל רחבת הכותל, כשהם ריקים למעשה, כמעט ריקים. לא הרבה אנשים הצליחו לצאת מביתם ביום הזה, וגם להגיע לכאן צריך לעבור לא מעט מחסומים. אנחנו שומעים מדי פעם גם את הקרוז שמבקש מאנשים לא להתגודד במקום אחד. בכל זאת אנחנו יודעים שימים האלה תמון בחובם גם הרבה סכנת נפשות, כשמגיעים עשרות ואולי מאות אנשים ומתגודדים יחדיו. אבל עדיין הלילה זה לילה משמעותי, לילה חשוב, לילה שיש בו הרבה קינות, הרבה תפילות, הרבה מסורת יהודית עתיקת שנים. 1952 שנים עם ישראל בוכה, עם ישראל זוכר, עם ישראל מקונן, ועם ישראל מצפה ומקווה לבניין בית המקדש השלישי. נצפה בקטע קצר שמחבר אותנו אל אהבת חינם ולימים האלה, ומיד אנחנו שבים אליכם מכאן מרחבת הכותל המערבי. Love New York. It's a great city. I grew up there. But when it comes to parking, forget it. If you live there, you know that it can take forever to find the spot. So when Harry Ashkenazi pulled up to the Chinese auction on King's Highway, he knew no matter the cost, valet is worth every dollar. He pulled up to the car in front of him and waited patiently. But after a few minutes of waiting and not moving, Harry stuck his head out the window and noticed that the couple in the car in front of him, who he recognized as Nancy and Jack Beta, were schmoozing with an old friend standing next to their car. While we were waiting, one of our friends was crossing the street, so we stopped to say hello to them, a couple, and we were talking to them for a little while. Harry hung softly, tried to get their attention, but Nancy and Jack kept on schmoozing. And I continued to gently hunk. No response. So I was thinking, you want to know, there's a lot of retail stores here. Maybe they're not going to the Chinese auctions. So I pull around, give my car to valet, and my wife and I go up to the Chinese auction. 10 minutes later, Harry was having a good time with his friends in the hall. They turn around and they see a couple beelining towards me, not happy at all. When they approached him, Nancy let him have it. I told him, Harry, that really wasn't a very nice thing to do. She told him how inconsiderate and rude he was for cutting them off, especially because he took the last spot in valet.
and they were forced to park 3 blocks away. I was annoyed and I felt it was very, very gutsy to do something like that. At least give us a honk, warn us that you're gonna go around us. Nothing that I said, of course, could calm them down. And they walked away, again in a huff and puff, and I felt terrible. Fast forward 5 months later, Nancy's in her house. She gets a call, Erev Yom Kippur. I was surprised. It was like 9 o'clock in the morning, and he said, Harry Ashkenazi, go, whoa. And I wasn't gonna be rude and hang up the phone on him because he is a person in the community that we could have interactions with, and I just was happy to hear what he had to say. Harry explained to her that every Erev Yom Kippur, he sits down and tries to think back if there's anyone who might have been hurt by something he said or did. You remember many months ago, we had an issue. You thought I took your spot. And I know you and Jack were very angry. I understand it. And I want to ask your forgiveness. And I said, of course, please forgive me for the way I spoke to you. Let it be forgotten. He says, fine, no problem. We hung up and it was right before Rosh Hashanah and Yom Kippur. We felt it was like the right thing to do. We were both very happy that it was aired out. A few years later, Nancy received a call from a shadchan who was suggesting a shidduch for her son, David. When Nancy heard the name of the girl, her heart skipped a beat. Lorraine Ashkenazi, Harry's daughter. My husband and I looked at each other and said, we have no problem with that. We'd love her to be our daughter-in-law. A few months later, David Bader and Lorraine Ashkenazi got married. Nancy and Harry were officially family. I was talking to my wife and I said, Jamie, imagine if that call wasn't made. They had a right to say, what? Harry and Jamie Ashkenazi? What they did wasn't right. That's not the type of character we want in our family. And we're blessed now because of that Erev Kippur call to ask Mechila. But the story doesn't end here. After David and Lorraine got married and settled in Lakewood, another important shidduch happened as a result of Harry's call. I know the couple personally. They live in Los Angeles. Their names, Yoel and Rachel Gold. My shidduch. When David was in Lakewood, he learned there in yeshiva, sat next to me, got to know me, and somehow managed to convince my wife to marry me. Without David and Lorraine's efforts, I would probably not be married to my wife today. What started off as a phone call many, many years ago ended up not only having the David Bader family, but having the Yoel Gold family. You know, it takes a lot of courage and humility to pick up a phone and make the call, especially when we believe we're right. I did something wrong in their eyes, and I don't care who it is. They felt hurt. I don't think I did anything wrong, but they felt it. Doesn't make a difference what I feel. Over the next few days, take the opportunity. Pick up a phone and make the call to a family member, a neighbor, or an old friend who might have been hurt by something you said or did. I guarantee you, you will feel better about yourself, but more importantly, you will generate all the blessings Hashem has in store for you this coming year. ערוץ 20, שידור מיוחד, רחבת הכותל המערבי בירושלים. היינו כאן בשעתיים מיוחדות של שידור מכאן, שידור של אהבת חינם, שידור שמביא אליכם את הקינות ואת הקולות והמראות מכאן, מרחבת הכותל המערבי. אנחנו נמצאים כאן מול שריד בית מקדשנו. דיברנו כאן גם על עם ישראל, איך הוא חווה את הימים האלה, ואיך אנחנו מתחברים בימים אלה, עבר של הרבה שנים, אבל עדיין עם הרבה הרבה תקווה לעתיד חשוב, טוב ומשמעותי לעם ישראל. אנחנו את השידור הזה עומדים לחתום מכאן, לאחר ששמענו גם כן על היישובים, על ההתיישבות היהודית כאן ברובע היהודי וגם ברובע המוסלמי, גם במעלה הזיתים, וגם על היהודים שפוקדים כאן את שריד בית המקדש, מעשה של יום ביומו.